אני יכולה להתחיל? טוב, ערב טוב נשים יקרות, ברוכות הבאות, יישר כוח. אנחנו נתחיל בקודם נבקש שמשיח יגיע, בעזרת השם, שגם משיח תפקד במרה בימינו, אמן. שיגיע מבשר, אליהו הנביא, אליהו תשבי, אליהו גרידי ממרה בנו משיח בן דוד, אליהו נביא זכור לטוב. אמן כן יהי רצון. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות, השבת הזאת, שבת מברכים ראש חודש סיוון. ראש חודש סיוון יוצא ביום שישי בבוקר. בשבוע אחרי זה כבר יום שלישי בלילה, זה ערב שבועות. זה כבר ערב חג. השבת הזאת בשעה טובה אנחנו מסיימים ספר ויקרא, חומש ויקרא, שתי פרשיות קוראים בהר ובחוקותיי. אתם זוכרים שאמרת לכם שבוע שעבר כשדיברנו על רבין שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, אמרת לכם כשהיה במערה, היו לוקחים, החזל היו לוקחים כל התנאים האחרים, כשרצו לשאול אותו שאלות, היו לוקחים יונה ושמים לה פתק במקור, בפה, והיא הייתה לוקחת את היונה אליו, והוא היה עונה להם תשובה בכתב, מחזיר ליונה, והיונה הייתה עוד לחזור בחזרה. אחת השאלות ששאלו אותו התנאים, כן, אחת השאלות ששאלו אותו התנאים, הם שאלו אותו באמת על פרשת בחוקותיי ופרשת כי תבוא. תדעו לכם, יש שתי פרשיות שיש בהן ברכות וכללות על עם ישראל של עונדה מצרות. שתי הפרשיות הן, אחת זה בחוקותיי והשנייה זה כי תבוא בספר דברים. אני רוצה לומר לכם, בפרשת בחוקותיי יש 49 כללות, בפרשת כי תבוא יש 98. פרשת בחוקותיי כל הכללות הן בלשון רבים, הכלות שמוכל לדבר אלינו, כולנו ביחד. סליחה? לא, בחוקותיי. בחוקותיי 49? כן, כללות. וכי תבוא, פרשת כי תבוא שבספר דברים, אנחנו נדבר על זה בספר דברים, אני אתן הרחבה על כל על ההבחנה בין בחוקותיי וכי תבוא. בספר דברים יש 98 כללות. שם הקדוש ברוך הוא שלא נדע מצרות מדבר ממש ביחיד, כל אחד בפני עצמו, אחד, הכל בשון יחיד. ותראו, זה פי שתיים כללות ממה שיש בפרשת בחוקותיי. אמר כן, אמר זה רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, אמר בפרשת בחוקותיי הכללות הן כנגד חורבן בית ראשון. מה היה ההבדל בין חורבן בית ראשון לבית שני? בחורבן בית ראשון נחרב בעקבות שלושה חטאים, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אבל הייתה אהבת חינם בין כל בני ישראל, זה החטא שהיה ביניהם. אז אומר, אתם יודעים שאליהו הנביא, ששאלו אותו, אז תאמר לנו, רוב הדורות לא אוהבים תוכחה, לא אוהבים שמעמידים אותה במקום, והקדוש ברוך הוא אומר שתוכחה היא זאת שמביאה לתשובה. אם לא נעשה תשובה עכשיו, נלך למקומות לא טובים. כבר אמרתי לכם, גיהנום זה מלון חמישה כוכבים. לפני גיהנום יש כף הקלע וארבעה גלגולים של דומם, צומח, חי ומדבר. שתדעו לכם שהייסורים הם מאוד גדולים, זה עוד לפני שמגיעים בכלל לגיהנום. לפני זה מגיעים, זה היסורים, יש ספר שנקרא מנחת יהודה, ושם רבי יהודה זכותו תגן עלינו, הוא מספר שם על היסורים של נשמות שהוא דיבר איתם, או נכנסו דיבוק בתוך אנשים אחרים. היסורים הם מאוד גדולים, אדם נשפט על כל אבון ואבון שעשה, הוא לא יכול להתחבר, הוא לא יכול להתחמק, הכל כתוב. ואם חלילה הוא לא מודה באמת שם לפני בית דין של מעלה, אוי ואבוי לו, אוי ואבוי לנשמתו. זאת אומרת שכל דבר אנחנו נפקדים עליו. כל דבר, אומרים, יש עין רואה, אוזן שומעת, ויד כותבת בספר. הכל נכתב. לכן בחוקותיי הקדוש ברוך הוא המעיט בכללות, כי הוא אמר, זה בגלל שעם ישראל אהבו אחד השני, אהבת חינם ביניהם. ואז אומר זה אליהו הנביא, כשיש אהבת חינם, אפילו אם הדור עובד עבודה זרה, הוא פנוי לתוכחה. כי הוא מכבד אחד את השני, מכבדים אחד את השני, אז אם מגיע אדם ומוכיח אותם ואומר להם שאולי זאת לא הדרך הנכונה, אנחנו צריכים לחזור לדרך הנכונה, הם מוכנים להקשיב ולשמוע. אבל לעומת זאת, בדור של חורבן בית שני, כולם היו צדיקים, כולם עשו מצוות, כולם ידעו תורה. הבעיה הייתה שנאת חינם, ולצערי הרב זה עד היום, עד ימינו אנו. בגלל זה אנחנו בגלות 2,000 שנה עד היום. יותר מ-2,000 שנה, זה עד ימינו אנו שנאת חינם. שתדעו לכם נשים יקרות, השנאת חינם הזאת היא הייתה שקולה כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, עד כדי כך היא חמורה כשנאת חינם. כי מי ששונא את רעהו, הקדוש ברוך הוא אומר, זה כאילו כפר בעיקר. כראה הקדוש ברוך הוא אומר, זה שאנחנו רצים לבית כנסת, או יושבים בצוותא קוראים תהילים, זה לא אומר לי כלום, אומר הקדוש ברוך הוא. אני בוחן ליבות וכליות, אתם רואים לעין, אני רואה ללבב, אני יודע הכל. האם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו? אוי ואבוי לו לבן אדם שיחשוב, אתם יודעים, יש על זה פתגם חסידי, וזה קשור דווקא לפרשה, כי הם מספרים על רבי שמחה בוני מפיסחה.
מפשיסחה, ומספרים עליו זכותות הגן עלינו, שיש פתגם חזיתי שאומר ככה, שהאדם לא יכול לרמות הקדוש ברוך הוא, הוא גם לא יכול לרמות את העולם, זה העולם של הקדוש ברוך הוא, יש לו עין פקוחה בכל מקום, הוא יכול לרמות סך הכל את האנשים שנמצאים מסביבו, בצביעות שיחשבו שהוא נחמד, והוא יהיה מקובל על החברה, אבל הוא לא יכול גם לרמות, בסך הכל את מי הוא מרמה את עצמו. אז אומר אז רבי שמחה, רבי שמחה בונים, זכותות הגננה, הוא אומר על זה ככה, צריך חסיד לשים לב לזה, כתוב לא תונו בפרשה הזאת, כתוב תראו בפרשת בהר, כתוב לא תונו איש את רעהו, זאת אומרת אל תרמו אחד השני, לא הונאת ממון ולא הונאת דברים, אני דיבר על זה עוד מעט יותר בהרחבה, רק אני אתן לכם, לא הונאת ממון ולא הונאת דברים, אז אומר אז רבי שמחה מבונים, זכותות הגננה עלינו, אומר כך, צריך שגם חסיד לא יונה את עצמו, הוא צריך לשים לב שהוא לא ירמה את עצמו ויחשוב שהוא חסיד, זוכרים את הסיפור שסיפרת לכם, ויחשוב שהוא חסיד, ובסופו של דבר כשהוא בא לבית דין של מעלה הוא מגלה אלוהים ישמור שבעצם אין לו כלום שם שיעמוד הרבה לזכותו. לכן חשוב שבן אדם יבדוק קודם כל את עצמו, פרח מייפה את עצמו מייפה את הגן, הקדוש ברוך הוא בודק אותנו. תדעו לכם, אדם שמודה על טעות ואדם שמבקש סליחה, יש לו לב רחב, הקדוש ברוך הוא מקבל את אפילו יהודה, שהיה ראש השבטים, ממנו יצא משיח בן דוד. יהודה כשתמר קלתו, כבר קבעו לה שתשרף, כבר קבעו לה שריפה, כשהיא נתנה את כל השלוש דברים שהוא נתן לה, כל הפקדונות שהוא נתן לה, אמר צדקה ממני לפני בית דין, והוא היה גדול במעמד ולא התבייש. ואמר צדקה ממני ולכן נבחר בנו משיח בן דוד. למה? מאחר והוא אמר שאני מפחד מריבונו של עולם מבית דין של מעלה, אני רוצה לזכות בעולם הבא. אדם שיש לו יראת שמיים, זאת אומרת פחד מהקדוש ברוך הוא, ויודע שהוא ייתן דין בחשבון אצל מישהו, יודע את זה, יהיה לו אהבת חינם כלפי כל עם ישראל. הוא לא יוכל לפגוע באף אחד. צריך לאחל לבנות שלנו ולבנים שלנו אנשים יראי שמיים. כי אדם שזוכר שיש מישהו מעליו, לא יעשרה לאחרים. זה יהיה ואהבת לערכה כמוך אני השם, כך אומר זה, כך אומר זה הקדוש ברוך הוא. יתרה על כן, כתוב ההלל הזה כן אומר, אל תעשה לרעך מה ששנו עליך. זאת אומרת, זה נקרא באמת ואהבת לערכה כמוך. ולכן אנחנו רואים שבית המקדש השני נחרב על שנאת חינם, ועד עכשיו עוד לא הגיע משיח בשל שנאת חינם. זה ההבדל בגדול בין פרשת בחוקותיי וכי תבוא. כשאני אגיע לשם אני אתן לכם, כשאנחנו נגיע לפרשת כי תבוא אנחנו נדבר על זה בהרחבה, אני אתן לכם איך אנחנו היום מחפרים על זה, מה אנחנו עושים, אנחנו נדבר על זה, זה קשור לשבע ברכות שאנחנו עושים לקלה וחתן, אנחנו נדבר על זה בהרחבה כשנגיע לנושא. אבל בינתיים אני רוצה להתחיל בפרשת בהר, וכתוב כך, וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת להשם. אני רוצה לומר לכם, הפרשה הזאת מתחילה בשנת שמיטה ומסתיימת בשבת. תסתכלו, שמיטה והיא מסתיימת בשבת. מה המקביל ביניהם? בשניהם צריך לספור שש. כאן שש שנים צריך לספור שש שנים, וכאן צריך לספור שישה ימים. תסתכלו, היום השביעי זה שבתון, שבת למי? להשם. לא בשבילנו, לא בשביל האדמה, אלא שבת לקדוש ברוך הוא. בשתי המצוות האלה יש חיסרון כיס. למה יש חיסרון כיס? אם עיקר לא עובד את האדמה שלו כל השנה, יש חיסרון כיס. אם אדם לא עובד בשבת, יש חיסרון כיס. אתם זוכרים מה סיפרתי לכם? על ראובן האסטרובלי, שהלך לרומי והתחפש לרומאי, וכשרצו להוציא את הגזרות האלה, כשהוציאו את הגזרות שעם ישראל לא יקיים שבת ולא יעשה מילה, אתם זוכרים, ולא ישמור על טהרת המשפחה, עמד שם כמו אחד החכמים של הרומאים, ומה אמר להם? אמר להם, אתם יודעים, אנחנו עושים שטות, הרי זה עם שאנחנו שונאים אותו, הוא אויב שלנו. אם אנחנו נגיד להם לא לעבוד, אם נגיד להם לעבוד בשבת, הם יהיו עשירים יותר. גם ככה הם עשירים, יעבדו עוד יום אחד בשבוע, יהפכו להיות עשירים יותר. אם נגיד להם לא לימול את עצמם, אז הם יהיו ערלים כמונו, ואנחנו חזקים. תראו, כבשנו את ארץ ישראל, כמה מדינות כבשנו. הם גם הם יהיו חזקים. ואם נגיד להם לא לשמור על טהרת המשפחה, אוי ואבוי כמה ילדים בלי עין הרע יהיו להם. אז עדיף שישמרו טהרת המשפחה, שיעשו ברית מילה, ושישמרו שבת. הכל יהיה להם במינוס, הכל יהיה מחסור. דרך אגב, סיפרת לכם שבוע שעבר, שאחר כך גילו שזה היה יהודי שהתחפש לרומאי. אז לכן, הקדוש ברוך הוא אומר, השמיטה והשבת שייכת לי. אם אנחנו שובתים ביום שבת, אנחנו אומרים שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. אמונה מלאה, תדעו לכם, אמרו על זה שני רבנים, רבי שמחה מבונים אמר שמצוות כניסה לסוכה היא מצווה מאוד גדולה. למה? כי אדם לא נכנס ברמה חבריו ושעשה גידיו לתוך הסוכה ומקיים מצווה.
אמר הזה הרב מאפטה, זכותו תגן לנו, אמר, רגע, רגע, אתה יודע מה המצווה עוד יותר גדולה? אמר לו, שבת. למה שבת? כי הוא לא צריך להיכנס לשום דבר מיוחד. איך שנכנס את השבת, הוא ברמה חבר, לא משנה איפה הוא נמצא, רמה חבר, רב שיסה גידה, והוא נמצא בשבת. הוא מכוסה בשבת, יותר מששמרו בני ישראל על השבת, השבת שמרה עליהם. לכן זה מאוד חשוב. עכשיו תסתכלו, כתוב שש שנים כתוב כך, תזרע שדך. זאת אומרת שכמו שמצווה לשבות בשנה השביעית, מצווה לעבוד שש שנים. שש שנים תזרע. אני רוצה להראות לכם משהו יפה, תסתכלו. הסופי תיבות שלהם, של שש שנים תזרע, אני מחוק את זה שזה אולי בלבל. אם נסתכל על הסופי תיבות, אנחנו רואים שמע. תסתכלו. אתם רואים את המילה שמע, שמע ישראל? יתרה על כן. שש, נכון? תסתכלו, שמע ישראל, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, תסתכלו טוב, זה בדיוק שש תיבות. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, תסתכלו איזה יופי. זאת אומרת, כשאדם אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, הוא מעיד על הקדוש ברוך הוא שיחיד בעולמו, הוא שולט בעולם, והוא זה שמושך, הוא בעל הכרם, הוא מושך בחוטים. כשהוא מעיד על זה, אז הוא יוצר את שנת שמיטה, אז הוא יוצר את השבת, כי הוא מעיד שהקדוש ברוך הוא זה שאחראי למזונות שלנו. כתוב במסכת ביצה, כתוב שהמזונותיו של האדם נקבעים מראש השנה עד ראש השנה, מלבד הוצאות של שבת, הוצאות של ימים טובים, והוצאות של ישיבות של הילדים. זה שלושה דברים שלא נכללים. אם ממעיט, כן, אם הוא ממעיט בהם, ממעיטים לו. אם הוא מרבה בהם, מרבים לו. עד כדי כך, והקדוש ברוך הוא אומר, תנסו לי בזאת, תנסו אותו ותראו שזה באמת ככה. זאת אומרת, כשאדם עושה צעד ומתאמץ לקראת הקדוש ברוך הוא, הוא פותח לו את כל השבילים וכל השערים. הוא אמר הקדוש ברוך הוא, פתחו לי חודה של מחט, ואני אפתח לכם שבילים שקרקרות וסוסים עוברים דרכם. עד כדי כך. אז אנחנו רואים שש שנים תזרע, אנחנו רואים פה שיש פה רמז, מהרמז של הפרדש, של שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואנחנו בעצם מוכיחים שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, שאם אדם לא שומר שמיטה, ושנת שמיטה זה רק בארץ ישראל, אם אנחנו לא שומרים שמיטה בארץ ישראל, העונש הזה הוא גלות. תשאלו אותי, למה דווקא גלות? למה לא עונש אחר? מאחר והקדוש ברוך הוא אומר שאנחנו מראים בזה שאנחנו שובטים מהאדמה באותו זמן, אנחנו מראים שאנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. אבל אם אנחנו לא שובטים ועובדים את האדמה, אנחנו מראים שאנחנו בכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אני מאמין, אני זרעתי, אני נתתי, אני השקטתי. אתם תשמעו אנשים אומרים, מה, אבל אני עובד קשה. בזכות זה שאני עובד קשה, יש לי כסף. ויש הרבה אנשים שעובדים קשה, והם לא מרוויחים מה שהם צריכים, אמורים להרוויח. ויש אנשים שעובדים מאוד קשה, והכסף בורח להם מבין הידיים. כי מי שקובע כמה יהיה לאדם זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קובע כמה, איזה סכום הוא רוצה לתת לאותו אדם, באותה שנה. ומה שקובע לנו הקדוש ברוך הוא זה הכי טוב שיש. כי אנחנו באנו לעשות תיקון, והוא יודע מה טוב בשבילנו. אז הכמות ומה שנתן לנו זה הדבר הכי מתאים לנו, על מנת למלא את התיקון שלנו בעולם הזה. כי כבר אמרתי לכם, אנחנו פה נמצאים בפרוסדור. אומר דוד המלך, 70 שנה ואם בגבורות 80 שנה. זאת אומרת שאנחנו באים לזמן מוגבל. הנשמה לא מוגבלת, לא במקום ולא בזמן. הגוף מגביל אותה במקום וזמן. אבל מרגע שהיא עוזבת את הגוף, היא הולכת לבית דין של מעלה והיא נצחית שם. הזמן בורח. כן, הזמן בורח מהר. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שנזכה לעשות את התיקון במהרה בימינו, נזכה לקדם בני משיח, שנהיה בין אלה שמקדמים אותו. נשאלת השאלה, תשימו לב, כתוב, וידבר השם עם משה בהר סיני. אז נשאלת השאלה, למה בהר סיני? בנות, נשאלת השאלה, למה בהר סיני? מה לשמיטה בהר סיני? יש לך שאלה? תשאלי. תשאלי, למה אומרים 120 שנה? במקום מקום כתוב עד 70 שנה. 120 שנה, את מברכת כמו משה רבנו, הלל הזקן, רבי עקיבא, כל הלכה הם 120 שנה, כמו הצדיקים, וזה לא מברכים 120 שנה. אבל בממוצע בדדיים חי 70 שנה, למה 70? תסתכלי, לפי, למה 80? חיו, אנחנו רוצים לחיות כמוהם. בעזרת השאלה, היא אומרת היום, למה? אני רוצה להראות לך, למה דווקא 70 שנה אמר דוד המלך? 170. אני, הדסה, תסתכלי רגע לפה, תראו, למה 70 שנה? מה עם מתושלח? מתושלח. סלמה.
ונשים יקרות, למה דווקא אמר דוד המלך 70 שנה? מאיפה מגיע 70 שנה? למה דווקא, למה לא 60? למה לא 80 ולא 90? למה 70 שנה? הוא נתן לו 70 שנה, אבל מאיפה מגיע? למה נתן לו 70? למה לא נתן יותר? יהיה לארג'ה, אתה יודעת שאחר כך הוא התחרט האדם הראשון. אפילו שהוא חתם על זה. אבל למה נתן לו רק 70 שנה? למה? 70, כי זה מגיע מתוך המילה אדם. אדם קודם כל, אדם הוא שלם כשהוא זכר ונקבה מחוברים ביחד. זה אדם שלם. לאדם אין ריבועים, אתם שמים לב, איש יש אנשים, אתם שמים לב, לכל דבר יש ריבוי, גבר זה גברים, אבל אדם אין, אדם אין, כאילו אדם זה בלשון יחיד. עכשיו אם תסתכלו, א' של אדם זה אלופו של עולם, הדלת זה אב ואם, אב ואם, כי דלת זה ארבע, מם זה ארבעים, ביחד זה ארבעים וארבע. אם תסתכלו מה זה אב, א' זה אחד, ב' זה שתיים, א' עוד פעם זה אחד, ומם זה 40, ביחד זה אותו דבר, 44. אתם רואים שזה 44? נכון? תסתכלו. אתם רואים 44? אם אנחנו מצרפים את האלף של הקדוש ברוך הוא, מה זה אלף? אמרתי לכם כבר שסופר סתם כותב אלף כך, הוא לוקח וו, ויוד מלמעלה, ועוד יוד מלמטה. ביחד זה שווה 26, כי שני יודים זה, כל אחד 10, וו זה 6, 26. תחברו 26 ועוד 40, כמה זה? 70. אתם רואים איך מגיע 70 שנה? ראיתם איזה יופי? מכאן זה מגיע. לכן יש 70 שנה. לכן אומר את זה דוד המלך, 70 שנה, ועם גבורות 80 שנה. וגבורות זה כאילו להוסיף עוד 10 של היוד של החוכמה, יוד של 10 הדיברות, יוד של 10 מאמרות. אז זה מגיע ל-80. מה? הוא חי רק 70 שנה. כן. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בואו נמשיך, כי אני התחלתי מה לשמיטה בהר סיני. מדוע דווקא את השמיטה מזכירים במעמד הר סיני? אומרים בפירוש כאן, בהר סיני לאמור. אומר על זה החתם סופר, רבי משה סופר, זכותו תגן עלינו. אומר על זה דבר מאוד יפה. הוא אומר, תראו, אף אחד לא יכול להציע מה שהקדוש ברוך הוא מציע בשנת שמיטה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תשמטו את האדמה שבט להשם, זאת אומרת שביטה לקדוש ברוך הוא, לא לכבוד האדמה שאדמה צריכה לנוח, לא, זה שביטה לקדוש ברוך הוא, שאתם מאמינים בי שאני זה שמחלקל אתכם, אני זה שמנהיג את העולם. זה אומר הזה הקדוש ברוך הוא, ואני אדאג שאתם תקבלו תבועה בשנה השישית לפני שנת שמיטה לשלוש שנים, שישית, שמיטה ושמינית, לשלוש שנים יהיה לכם תבועה. הוא אומר, מספרים על יישוב קוממיות, שבאמת הם שבתו בתחילה, בקום המדינה שבתו, ובאמת היה להם פרנסה לשלוש שנים. ממש החז"ל מספרים על זה. אני רוצה לומר לכם, זה לשלוש שנים. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, חכידה אומר על זה, זכותו תגן לנו, משהו מאוד יפה. הוא אומר כך, כתוב, רק שנייה, כתוב במסכת ברכות, דף ל"ה, כתוב כך, שאמר להם רב, אמר לתלמידי בית מדרשו, אני מבקש ממכם, אני מבקש ממכם שפעמיים בשנה תפסיקו, לא תלמדו תורה. פעמיים, זאת אומרת בחודש תשרי ובחודש ניסן, לא תלמדו תורה. למה? בחודשים האלה אני מבקש ממכם להתרכז במלאכה, בלעבוד את האדמה, להכין לפרנסה, שאחר כך לא תצטרכו לדאוג לפרנסה. מה זה? תשרי זה של החגים? תשרי וחודש ניסן, אבל תשרי בדרך כלל זה קוצרים את התבואה ומכינים את התבואה לחודשים הבאים, וגם בחודש ניסן זה אותו דבר. אז הוא אומר להם פעמיים בשנה, ניסן שזה ראש החודשים על פי דאורייתא, ותשרי שזה ראש החודשים דרבנן. אז תסתכלו, אם שש שנים אדם, פעמיים כאילו בשנה, שני חודשים בשנה, במשך שש שנים לא לומד תורה, כמה חודשים זה? זה שש כפול שתיים, זה 12 חודשים, בדיוק שמיטה. לכן בשנה אומר רחידה, בשנה השביעית, אחרי שש שנים, שאנחנו מתווסף לנו 12 חודשים שביטלנו תורה, זה היה ביטול תורה, בשנת השמיטה יש לנו י"ב חודשים רק ללמוד תורה. תראו כמה זה יפה. ולכן, מה לשמיטה בהר סיני? בהר סיני קיבלנו את התורה, אז ברור שיש קשר בין השמיטה למעמד הר סיני. זה מאוד יפה הקשר הזה פה. אני רוצה לומר לכם מה זה באמת ביטחון מהקדוש ברוך הוא. אני רוצה לתת לכם דוגמאות. דוגמה אחת, אני יכולה לתת לכם את אליהו הנביא. אליהו הנביא, זכותו תגן עלינו, זכור לטוב. מספרים עליו שהקדוש, אתם זוכרים, אליהו הנביא, אחאב ואיזבל היו רודפים אותו. וכשרדפה אותו איזבל, אני אספר לכם בספר במדבר, למה דווקא אותו היא רדפה בצורה כזאת, איזבל, ובלי נדר בספר במדבר. אנחנו נגיע לשם, אני אדבר על זה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, רדפה עוד, כן. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, הוא ברח מאחאב. כשהוא ברח מאחאב, אתם זוכרים שאליהו הנביא גרם ששלוש שנים לא ירד מטר בארץ, לא ירד גשם בארץ. אני עוד רגע אדבר על גשם. אבל שלוש שנים לא ירד גשם בארץ. וכשהוא ברח, הקדוש ברוך הוא אמר לו, תלך לעיר צרפת שבצידון, תהיה שם, תיגש לשם ותראה שם אלמנה, האלמנה הזאת תיתן לך לאכול ולשתות.
הלך לשם אליהו הנביא זכור לטוב, מספר המדרש דבר מאוד יפה, זה מסופר בתוך התנ"ך, מסופר שהלך בורה אישה, אישה מתעסקת בדברים שלה, אבל בדיוק נקראתה בדרכו. אמר לעצמי, איך אני בעצם אבחן אותה, אם זאת היא או לא היא, כי אני לא יודע איזה שער, הקדוש ברוך הוא לא אמר לי מי, הוא אמר אלמנה, אבל אני לא יודע אם היא אלמנה, לא אלמנה. איך אני אבחן אותה? הוא אמר, אני אבחן אותה כמו שאליעזר, עבד אברהם בחן את רבקה, אני אראה אם יש לה מידת החסד. אז הוא ניגש אליה ואמר לה, אישה יקרה, אולי את יכולה לתת לי לשתות? אז היא אמרה ברצון, הלכה להביאה לו ספל של מים והביאה לו לשתות. אחר כך אמר לו, אולי את יכולה להביא לי לאכול? והיא פרצה בבכי, איזה בכי, ואמרה לו, אני מאוד מצטערת, אבל יש לי רק קד של שמן יש לי קד של קמח וצפחת של שמן, ויש לי כל כך מעט בהם, שזה הלחם שאני מכינה, זה מה שיש לי ולבן שלי, ואין יותר אוכל. זהו, נגמר האוכל. וואו. אז אמרה לו, אני רוצה לתת לך, אבל אין אפילו מספיק לי ולבן שלי. מאוד ריחם על אליהו הנביא, וזה לא היה לחינם, כי הקדוש ברוך הוא רצה להראות, פעם נדבר איתכם על זה, רצה להראות אליהו הנביא, הוא אמר לו ככה, אתה התאכזרת לבניי, נהגת בהם במידת הדין, הוא אומר לו, אז אני רוצה שאתה תרגיש את הצער שלהם. הוא הרגיש את הצער של האישה, וכשהרגיש את הצער של האישה אמר לה, אל תדאגי. ואמר לה, קד הקמח וצפחת השמן לא תחסר, תכיני לי, הוא אומר לה, עוגה קטנה משמן וקמח, עוגה קטנה לי, ואת היתר תכיני לילד שלך ולך, ואת תראי שזה יתחיל להתמלות מאליו. וככה היה, כי זה נראה אמונה בקדוש ברוך הוא, תראו, היא שמעה את הנביא וראתה את היראת שמיים שהייתה עליו, והאמינה בו, והכינה לו עוגה קטנה, ועשה לה ולבן שלה, ועד שהקדוש ברוך הוא נתן טרי ותבועה בארץ, עד אז קד הקמח וצפחת השמן לא חסרו, עד אז יהיו מלאים כל הזמן. זה נקרא אמונה בקדוש ברוך הוא. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, יש בספר שמואל א', יש גם סיפור על שאול המלך, שהיה מלך ראשון בישראל, ומסופר שם על הבן שלו יונתן, ומסופר שהפלישתים שלטו אז בארץ, וגזרו גזרה על עם ישראל, זה פרק י"ד בשמואל א', גזרו גזרה על עם ישראל שאסור שלם נפחים, אתם יודעים מה עושה נפח, בלאקסמית, מה הוא עושה, הוא מכין את החרבות, הוא זה שמכין חרבות וסכינים כלי מלחמה. אמרו לעצמם הפלישתים, אם יהיה להם כלי מלחמה יקומו עלינו וימרדו בנו, עדיף שלא יהיה להם. אז מה היה לעם ישראל? רק עם קשת וחץ וקשת ומקלות, לא היה להם כלום, לא היה להם, היחידים שהיו להם חרבות זה היה שאול המלך והבן שלו יונתן. עכשיו סיפרו שיונתן הרג את אחד המושלים של הפלישתים. כשהרג אותו חשבו הפלישתים שהנה עכשיו הם קמים להתמרד עליהם, עם ישראל קם להתמרד עליהם. לקחו את הצבא שהם, לקחו גדודים גדולים, כתוב 30,000 כרכרות לקחו, אתם יודעים, של סוסים וכרכרות, לקחו 6,000 חיל, לא חיל רגלים, אלא חיילים על סוסים, וכל היתר היו חיל רגלים שהולכים ברגל. לעם ישראל לא היו חיילים, שאול המלך הצליח לגודד סביב רק 3,000 אנשים, וגם רק עם מקלות וקשתות, לא היה להם כלום, זה מה שהיה להם. אמר לעצמו יונתן, קרא לנערו, כתוב כך, תודה שעכשיו אני לא יודעת פסוק יוד. הנה, כתוב כך, ויאמר יונתן, הנה אנחנו, הוא מדבר אל נושא כליו, הוא לקח את נושא כליו. ויאמר יונתן אל נער נושא כליו, לך ונעברה אל מצב הערלי, מה עשה? הוא אמר לו, בוא נלך אנחנו, רק לבד, שנינו, שאול המלך לא ידע מזה. בוא אנחנו נלך. נעלה על גבעה ונסתכל על הפלישתים ונראה אם הקדוש ברוך הוא ייתן אותנו בידם. תראו אבל מה הוא אומר לו, הוא לא סתם אומר לו את זה, הוא אומר לו, אולי יעשה השם לנו כי אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. זאת אומרת, אז הקדוש ברוך הוא אין בעיה, גם אם אנחנו מעטים, גם אם אני אחד או שניים, אני יכול לגבור על כולם, כי אם אני צריך רק את הקדוש ברוך הוא, את הביטחון בקדוש ברוך הוא, את האמונה בו. מה עשו? הלכו למעלה ואמר לו, דבר נוסף הוא אמר לו, ויאמר והוא אומר לו ככה, אולי עשה השם לנו כי אין להשם מעצור להושיע ברב או במעט. ויאמר לו נושא כליו, עשה כל אשר בלבבך נטה לך הנני עמך כלבבך. נושא כליו הלך איתנו שניים. ואמר לו ככה, אם הם יאמרו לנו, עלו עלינו, בואו כאילו עלינו בצורה כזאת, תבואו עלינו,
במקום שהם יבואו לכיוון שלנו, נדע שזה סימן מהקדוש ברוך הוא, כי עלו, מלשון לעלות, נותן לנו בתוך הפה שם, אתם יודעים שלפעמים הקדוש ברוך הוא נותן רמזים לבן אדם, דרך אדם אחר, שפתאום אומר משהו שלא לא רגיל, שזה לא דבר רגיל ואופייני לאותו אדם. זה מסר שהקדוש ברוך הוא נותן. עכשיו השאלה אם הנשמה פתוחה לקבל את המסרים או לא פתוחה, הכל תלוי בקליפות של הנשמה. אם הנשמה מלאה קליפות, נספר לכם סיפור על אליהו הנביא, אנחנו דיברנו עליו, נספר לכם עוד רגע, תזכירו לי. אם היא מלאה קליפות, אז בן אדם לא יכול לראות את זה, הוא לא שומע, הוא לא שם לב. אבל אם הוא פתוח לקדוש ברוך הוא, והוא לא רואה את עצמו שהוא הכי גדול בעולם, ויש לו מידת הגאווה הכי גדולה, והוא, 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 אם הוא לא עושה את זה, אז הנשמה פתוחה לקבל מסרים שמגיעים אליה. אתם יודעים איך הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו? הוא סביבנו, אנחנו לא זוכרים אותו, הוא כל הזמן איתנו. הנמצא איתם בתוך תומתם, גם שאנחנו חוטאים הוא נמצא איתנו. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, הוא עלה והפלישתים ראו אותו, ראו אותו כמה שומרים. וכשראו אותם, בסך הכל שני נערים, כאילו יונתן גם היה נער, ראו אותם, אמרו, או, תסתכלו עם היהודים האלה, בוא בוא עלו, אנחנו נראה לכם מה אנחנו עושים עם היהודים, בוא נראה לכם איך אנחנו מטפלים ביהודים, הוא אמרו לו, מספר המדרש. אז הם קראו לו שיעלו עליהם. איך ששמע את זה יונתן אמר, הקדוש ברוך הוא נתן אותם בידינו. הלכו בסך הכל לנתן, והנער שלו נושא כליו, ושחטו את כל מי שהיה בדרך. איך שראו את זה הפלישתים, נבהלו, אמרו מה, השניים האלה גמרו על 20 איש? שניים על 20? גמרו 20 איש? איך זה יכול להיות? כנראה שמחגים גדודים גדודים של אנשי חיל כמוהם, התחיל תור ובואו במחנה של הפלישתים. איך שהתחיל התור ובואו, רץ הנער והודיע לשאול המלך, שיש תור ובואו במחנה של הפלישתים. שאול המלך מיד הודיע, עכשיו הזמן לעלות עליהם. כולם, כל בני ישראל, 3,000 ישאלו עליהם וניצחו במלחמה. אני רוצה לומר לכם, תראו מה זה ביטחון בקדוש ברוך הוא. תסתכלו על עם ישראל. כשחזרנו לארץ ישראל, מלחמת העצמאות, מלחמת ששת הימים, זה לא אנחנו, זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים פעולה למטה. אבל הקדוש ברוך הוא מציל אותנו מלמעלה, אילולא כן אלוהים ישמור איפה היינו. תדעו לכם, כל מה שנעשה לנו בארץ, וכל מה שנעשה לנו גם פה, זה הכל, הקדוש ברוך הוא מציל אותנו, זה סייעתא דשמיא. באמת, אילולא כן, אלוהים ישמור איפה היינו. הקדוש ברוך הוא חס, תראו על כל העמים שהיו לפניכם, כל העמים שכתובים בתנ״ך, תסתכלו בכל ספרי ההיסטוריה, הם לא קיימים יותר, הם לא נמצאים, הם נמחקו מעל פני האדמה, מלבד עם ישראל המעט שבעמים. המעט שבעמים. שהיום זה מה שקרה במנהטן, קבוצה של הילדים. ילדים הלכו לעשות ל"ג בעומר במקום הזה, והכושי שלחו אותו בשביל למצוא את המקום הזה. זה הקבוצת הילדים עשו את ה... בטיים סקוויר. רצו, הלכו לקחו אותם לשם. איפה שהאוטו הזה אמר, מהישיבות, 4 ישיבות לקחו את כמה אוטובוסים של הילדים, של יהודים, תראי מה זה. ופתאום הקושי הזה גילה את המכונית הזה עם ה... זה לא... היום אני שמעתי את זה. זה המשטרה ב... אני רוצה לומר לכם נשים, הכל בידי שמיים, זה סייעתא דשמיא. אני רוצה לומר לכם, בואו נמשיך, אמרתי דבר אליהו הנביא, שאמרתי שהנשמה צריכה להיות פתוחה. נשים יקרות, תקשיבו, מספרים על אליהו הנביא שהיה רגיל לבוא אצל תלמיד חכם, ויום אחד התלווה אליו התלמיד החכם. כשהלכו בדרך ראו גופה, והגופה הסריחה. התלמיד החכם עמד, אבל הוא ראה שאליהו הנביא לא סותם את האף, אז הוא אמר, וואו, אם הוא לא סותם את האף, איך אני אסתום? אבל הוא כבר לא יכל, הוא רצה להקיא, החזיק את האף, סתם את האף, הוא לא יכול היה להחזיק מעמד ליד הגופה. המשיכו ללכת, והם רואים בן אדם, סתם בן אדם חי עובר בדרך. אליהו הנביא שעבר לידו לא יכל למשום, סתם את האף. התלמיד החכם אומר, מה זה? הוא אומר, כבודו אומר, אליהו הנביא, רבי, תאמר לי, אומר, אני לא יכול, אני חייב לשמוע מה התשובה שלך. תגיד לי, איך זה יכול להיות שעברנו ליד גופה של אדם מת, והריח היה צחנה בכזאת צורה, כמו ביצים רקובות, ואתה לא סותמת את האף, ועברנו ליד אדם חי, ואתה סותם את האף? אמר לו אליהו הנביא, מה שהרחת פה זה הצחנה גופנית בעולם הפיזי הזה, אבל הנשמה של זה שנפטר שם, יש לה ריח טוב של פסמים של גן עדן. אבל זה שחי, כל כך הרבה קליפות של צואה יש עליו, שאני מריח את הרוחני, וברוחני אני לא יכול לסבול את הריח. והווה אומר, תדעו לכם שמשה רבנו ושלמה המלך היו מכירים אדם ואדם לפי תווי הפנים שלו, היו קוראים את תווי הפנים. לעומת זאת, שמשיח יגיע במהרה בימינו, אמן, נשים יקרות, הוא ישרוף את מי שלא טוב רק לפי הריח של הנשמה. לא תווי הפנים, לפי הריח כתוב בספרים הקדושים, לפי הריח שהוא עובר לידם.
אז תדעו לכם, זה נדמה לכם, אנחנו יש לנו את הריח של הבושם, אז אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מבינים, כי אנחנו לא מריחים, אנחנו לא בעיניים הפיזיות, אנחנו לא רואים בעיניים של הנשמה, כי יש לנו מחסומים. מצד אחד טוב מאוד שהקדוש ברוך הוא ריחם עלינו, כי אני תמיד אומרת שאם אדם יראה את כל המיקרובים שיש בתוך המים כשהוא שותה, הוא לא ירצה לשתות יותר, הרבה דברים הוא לא יעשה, לכן טוב שהקדוש ברוך הוא חסם אותנו, אבל חשוב שעיני הנשמה שלנו יראו. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, איך אנחנו יודעים מתי מגיעה שנת שמיטה? אני רוצה להראות לכם איזה רמז קטן, איך מחשבים שנת שמיטה. אנחנו הולכים ללוח העברי, ואני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מה השנה העברית השנה הזאת? כן, 5,770. אני ארשום את זה יותר למטה שנוכל להראות לכם, תראו, זה אתם יכולים להעביר את זה ממש הלאה, תראו איזה יפה, אנחנו יודעים מתי שנת שמיטה, מתי הייתה ומתי תהיה. מה שאנחנו עושים, אנחנו מחלקים את השנה העברית בשבע. עכשיו בואו נסתכל. 57 לחלק לשבע כמה? זה 8, נכון? 56. נשאר 1, מורידים 7. 17 זה 2, זה 14, נשאר 3. מורידים את ה-0. 30 זה 4, נשאר שארית 2, נכון? נכון. כאן 2. אם לא נשארה שארית בחשבון, זאת אומרת שזו עכשיו שנת שמיטה. אם נשארה שארית, זאת אומרת השארית 2, לפני שנתיים הייתה שנת שמיטה. רק עוד 5 שנים תהיה שנת שמיטה, זה החשבון. זה לפני שנתיים הייתה שנת שמיטה, ועוד 5 שנים תהיה שנת השמיטה הבאה. הבנתי. זה מאוד יפה, אני רוצה לפי הלוח העברי, עוד 5 שנים צריכה להיות שנת שמיטה. והכל לפי ספירה של 7, תסתכלו, אנחנו עכשיו נמצאים בספירות של 7. 7 שבועות תספור לך, מפסח עד שבועות, תסתכלו. אנחנו סופרים 7 על 7, שזה 49. שנת שמיטה זה אותו דבר. 7 שנים אנחנו סופרים. 7 כפול 7 זה עוד הפעם 49. ה-50 יום זה שנת יובל. יש פה חוקים גם לשנת יובל, אתם תראו. השנת ה-50 זה שנת יובל. שנת יובל זה שנה מאוד מיוחדת שבה נותנים, משחררים את כל העבדים. ויש תקיעת שופר, זה לא לחינם, זה יש תקיעת שופר מאוד חזקה בארץ ישראל שמשחררים בה את כל העבדים. ותדעו לכם, כשמשחררים את כל העבדים, הקדוש ברוך הוא אומר, בזכות זה, אומרים, תקעו בשופר גדול, כתוב ככה, תקע בשופר גדול לחירותנו, אנחנו אומרים, בתפילת 18, בכדי שבעזרת השם שיגיע הקדוש ברוך הוא לזמן, שיתקע בשופר גדול ויוציא אותנו מעבדות לחירות. איזה עבדות? עבדות תחת היד של היצר הרע, תחת היד של מלאך המוות, יוציא אותנו מחירות לעבדות בעזרת השם, יוציא אותנו כשיגיע בעזרת השם משיח. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מעבדות לחירות. מעבדות לחירות. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, השנה השביעית, שנת שמיטה, אסור לגעת ביבול. שנת שמיטה, אין התרה לגעת ביבול. יתרה על כן, בשנת שמיטה אנחנו צריכים לוותר על הלוואות. אם אדם היה חייב לנו כסף והגיע שנת שמיטה, אסור לנו לקחת את הכסף משנת שמיטה והלאה. לכן יש הלל הזקן בבית דינו, הלל הזקן בבית דינו קבע חוק שאם אדם לא רוצה לוותר על החוב שחייבים לו, ואותו אדם רוצה לשלם לו, מה שהם עושים, הם הולכים וחותמים על חוזה שנקרא פרוסבול. זה חוזה מיוחד לשנת שמיטה. זה מופיע גם בשולחן קצור ערוך, וגם לרבנים יש את המסמכים המשפטיים האלה, שבו אדם מתחייב לשלם גם אחרי שנת שמיטה. ואסור, אומר הקדוש ברוך הוא כך, אם אתם תוותרו על החובות שלכם בשנת שמיטה, אני אוותר על העבירות שלכם. כך אומר הקדוש ברוך הוא, אור תורה אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, אם תוותרו על החובות, כי מה זה כסף? כסף זה דמים. אז אני אוותר על העבירות שלכם, כי אתם נהגתם ביד רחבה, מידה כנגד מידה. הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שלו מידה כנגד מידה. מספר המדרש, בשנת יובל צריך גם את הקרקעות לשחרר. תראו, קרן קיימת לישראל, כשאתם קונים ממנה קרקע או בית, אתם חותמים 49 שנה. אתם סוחרים. סליחה? 99 היום? תמיד היה. תמיד? אתם חוקרים את זה. 99 עם קרן קיימת. פה את קונה את הקפרטיב, זה 92 שנה. 92. 99.
כן? בכל מקרה, תסתכלו, חוקרים לוקחים את זה, לוקחים ל-49, אמורים לקחת ל-49 שנה. אני רוצה לומר לכם למה. כי בשנה ה-50 חייבים להחזיר את האדמה לבעלים שלו. איזה אדמה, לאיזה בעלים? מדובר על החלוקה של ארץ ישראל בזמן של יהושע. כשיהושע בן נון נכנס לארץ ישראל וכבש אותה, הקדוש ברוך הוא אומר, איך שחילקתי על פי שבטים את האדמה, איך שנפל בפור בגורל, ככה צריך לחזור לכל שבט. לדוגמה, אם אדם משבט יהודה מחר חלק מהשטח שלו לשבט דן, לאדם משבט דן, בשנת יובל הוא חייב להחזיר לו בחזרה. זה חוזר לחלקת אבות, למי שזה שייך. תדעו לכם, נשים יקרות, שגם בתים, מספר המדרש, בתים שהם נמצאים בתוך עיר שהיא מוקפת חומות, זאת אומרת שבשעה שיהושע בן נון כבש והייתה עיר מוקפת חומות, גם את זה צריך להחזיר בשנת יובל. עיר שאינה מוקפת חומות, בזמנו, הכל חוזר לזמן של יהושע בן נון, עיר שהייתה אז אינה מוקפת חומות, לא צריך להחזיר, אבל תוך שנה אותו אדם יכול לקנות בחזרה את הבית שלו מאותו אדם. יש כלל יוצא דופן לזה, היחיד זה הכלל של הלוויים. אם לוי מכר בית שלו מתוך 48 ערים שניתנו ללוויים, תדעו לכם, אנחנו לומדים עכשיו הלכות, אז זו זכות מאוד גדולה גם ללמוד הלכות. תדעו לכם שאם לוי מכר בית שלו מתוך 48, תשימו לב, יש ממחת ערים שניתנו ללוויים, חייבים להחזיר לו את הבית. זאת אומרת, מלבד הכלל הזה, זה לא משנה אם זה בעיר, אם עיר מוקפת חומות או עיר שאינה מוקפת חומות. ללוי חייבים להחזיר את הבית. ותשימו לב, אתם יודעים, יש לנו ממחת נביאים וממחת ערים של הלוויים. אתם שמים לב, זה אותו דבר. 48 נביאים היו לעם ישראל ו48 ערים יש ללוויים. וזה לא לחינם ככה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, דבר נוסף. מספרים, אמרתי לכם שחובה להחזיר את הבתים. אני רוצה לומר לכם, ולשחרר את העבדים בשנת היובל. מאוד חשוב לדעת שבשנת יובל, אני אתן לכם דוגמה, שזה עבירה מאוד גדולה לשחרר עבדים. ומסופר על בימי חזקיהו, מלך יהודה. חזקיהו היה מלך טוב, היה מאוד צדיק. ומספרים במדרש שירמיהו הנביא בא ואמר לו, הדבר היחיד שהוא לא עשה, הוא לא הוכיח את העם. אתם יודעים, כשאדם רואה אדם עושה עבירה, והוא נגיד קרוב אליו, אז בלשון נעימה הוא אומר לו שהוא צריך לחזור בו וצריך לעזור לו, כאילו, אפילו בלשון רמז, לא להגיד בזה במפורש. אבל לפני שאדם אומר, צריך קודם כל לבדוק את עצמו בכדי שיקבלו הדברים שלו. צריך קודם כל לבדוק שהוא נקי. כי הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא אומר, מי שמקטרג על חברו חס וחלילה, קודם כל פותחים לו את הספר שלו למעלה. אומרים לו, אם לקחת את המקום שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, אני האחד והיחיד, לקחת את המקום שלי, שאני הדיין, אני הדין והדיין, לא אף אחד אחר, לקחת את המקום שלי, היה לך את החוצפה לעשות את זה, את הגאווה לעשות את זה, קודם אני אפתח את הספר שלך, אני אבדוק מה אתה עשית בעולם הזה, ואחר כך אני אפנה אליו. וכל אחד שמלמד זכות על חברו, פורעים לו מלמעלה. מלמדים עליו זכות, כי אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, היה לו כזה לב רחב וכזאת אהבת ישראל להגן על בן אדם אחר, ללמד זכות על בן אדם אחר, קודם אני אתן לו. לכן זה מאוד חשוב ללמד זכות על עם ישראל. אבל אני רוצה לומר לכם, חזקיהו לא הוכיח את הרבים, ואם אדם לא מוכיח, האבון של הרבים על הראש שלו. אם יש אבון בעיר, אם יש אבון בבית כנסת, אם יש אבון באיזה מקום, בבית ספר, אם יש מקום, ובן אדם היה לאפשרות להגיד ולהוכיח ולא עשה את זה, האבון של הרבים נמצא גם על הראש שלו. אלוהים ישמור, זה מאוד מסוכן, שתדעו לכם. אבל אומרים, הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. זאת אומרת, אסור להוכיח אותו שהוא יעדים בפנים. כי אדם שמעליב אדם ברבים, שעושה בפרהסיה, מעליב אדם בפנים, בפרהסיה שלא נדע מצרות, אין לו חלק לעולם הבא. לכן צריך מאוד בעדינות לעשות כאלה דברים, אם עושים בעזרת השם. ואני רוצה לומר לכם שבא אליו ירמיהו הנביא ואמר לו, תדע לך, בעקבות זה שאתה לא מוכיח את העם, אתה תלך לגלות. ואני רוצה לומר לכם, איך הגיעה הגלות קודם כל? הגלות הייתה של בית ראשון. בית ראשון, אתם יודעים שנבוכדנצר מלך בבל, הגלה את עם ישראל לבבל. ואני רוצה לומר לכם, שתדעו לכם, לפני הגלות של הבית הראשון, 100 שנה קודם, מספר המדרש, דבר מאוד מעניין. היום אנחנו שייכים רק לשני שבטים, יהודה ובנימין. עכשיו יש לנו כמה שאריות של לוי, זה שבט לוי, אבל באופן עקרוני שני שבטים, יהודה ובנימין. אז איפה כל 10 השבטים? אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, 100 שנה לפני גלות חורבן בית ראשון, לפני הגלות של חורבן בית ראשון, לקח הקדוש ברוך הוא מלך אשור, לקח את מלך אשור שיגלה את 10 השבטים.
עשרת השבטים אלה הכביא אותם הקדוש ברוך הוא. מאחורי נהר שנקרא שבתיון, זה מלשון שבת, למה? כי זה היה נהר מאוד מיוחד. כל שישה ימים, כל השבוע, היה קוצף וגואש וזורק אבנים קטנות לחלל, כל הזמן. מגיע שבת, שקט, ונח, ממש שקט, שקט, לא רואים, אבל פעילות כמו געשית בתוך הנהר הזה, כל השבוע מלבד יום שבת. מספר המדרש שבעזרת השם, שהגיע משיח ציטלנו מרבי אמנו, אמן, אף אחד לא יודע איפה זה עד היום. היא תתבצר מערה תת-קרקעית, מאותו מקום, עד להר הזיתים בירושלים. משם הם יצאו עשרת השבטים והתאחדו עם עם ישראל. דרך אגב, שם, מה? לכולם יהיה מקום. ותדעי לך שהם יהיו כמו עם ישראל של פעם, לא של היום, היום אנחנו קטנים. עם ישראל פעם היה כמו יהודה, היו גבוהים, חזקים, גדולים, אנחנו היום קטנים, אבל אלה עשרת השבטים יחזרו להתייחד עם עם ישראל באותו זמן. רציתי לשאול, האתיופים, באיזה מעמד יש להם? האתיופים. הם יהודים, הם יהודים. איזה מעמד יש להם? מה? אני רוצה לשמוע, לא עכשיו, לא עכשיו בשיעור, הם יהודים, הם יהודים. כמו שיש חלק מהרוסים שהם יהודים וחלק לא, גם האתיופים זה אותו דבר. בכל מקום יש את אותו דבר, מאיפה שהגיעו, ככה זה בכל מקום באותו דבר. אני רוצה לומר לכם, חלק, מה? רוסים או יהודים או לא יהודים. זהו, גם פה, או יהודים או לא יהודים, אבל חלק ניכר מהם הם כן יהודים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, רגע, הגענו לחזקיהו, איך התחילה הגלות? התחילה מזה שכשהגיעה שנת יובל ושמעו, ירמיהו הנביא בא לעם ישראל ואמר להם, תראו את כל העבדים שלכם אתם חייבים לשחרר בשנה ה-50, והם שמעו לו, הם פחדו מהקדוש ברוך הוא ושמעו לו ושחררו אותם. אבל אז דפק היצר הרע אצל כל אחד, אומר, רגע, מה עשינו? מה פתאום שכחנו את העבד שלנו? וכולם רדפו אחרי העבדים שלהם, רדפו אחריהם ולקחו אותם בחזרה להיות עבדים. ראה את זה הקדוש ברוך הוא, אמר, אני אטפל בכם. אתם רציתם שהם יהיו העבדים שלכם, ואני הקדוש ברוך הוא, אתם אמורים להיות עבדים שלי, אני לקחתי אתכם עבדים. אסור לאדם להיות עבד לעבד. אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אביא את נבוכדנצר מלך בבל ואני אגלה אתכם. אז ניגש ירמיהו לחזקיהו המלך ואמר לו, מאחר ולא הוכחת את העם, הוא אמר לו, אתה תוגלה לבבל אבל לא תזכה לראות בעיניים את זה. ומספר המדרש שנבוכדנצר מלך בבל בא וכבש את ירושלים וכבש את ישראל, וכשכבש לחזקיהו היו 10 בנים. אמרו לו הבנים, בוא אנחנו נלך, הייתה מערה תת קרקעית מהארמון לכיוון יריחו, והפתח היה ביריחו. הלכו הבנים וחזקיהו ונכנסו לתוך המערה התת קרקעית, חשבו שיכולים לנצל שם, והקדוש ברוך הוא לקח איל וגרם לצבא של בבל להסתובב מסביב לפתח של המערה בגלל העיל, הם רדפו אחרי העיל. ואיך שיצאו 10 הבנים של חזקיהו, תפסו אותם. הם לדעות לא תראו לעצמם שהם יצאו שיש שם איזה פתח של מערה, הם פשוט יצאו החוצה ואלה רדפו אחרי, הקדוש ברוך הוא סידר שבאותו רגע יעבור העיל והם ירדפו אחריו. והם תפסו את כל 10 הבנים של חזקיהו, ותפס אותם נבוכדנצר גם את חזקיהו, ואמר לו, אני הולך לשחוט את הבנים שלך לפניך. התחנן אליו חזקיהו, והתחנן אליך, ואמר לו, אני מבקש ממך, אל תיתן לי לראות, תהרוג אותי ראשון, אל תיתן לי לראות במות בניי. ונבוכדנצר שחט כל אחד ואחד מהבנים שלו בפניו. וכשסיים הוא לקח ואמר לחייל לקחת ברזל, לשים את זה באש ולשים בעיניים של חזקיהו, ועיבר אותו. וכמו שאמר שלום דם בצרות ירמיהו הנביא, הוא הגיע לבבל, הוגלה לבבל בלי לראות את זה. יח אמר לו ירמיהו הנביא, אתה לא תראה את זה, אתה תוגלה לבבל אבל לא תזכה, העיניים שלך לא יזכו לראות את זה. לכן אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אני מראה לכם דוגמאות מההיסטוריה שלנו, כעם שאין לו עבר, אין לו לא הווה ולא עתיד, אם לא נלמד ממה שכבר היה, אין לנו לאן ללכת, אין לנו לא הווה ולא עתיד. לכן אומר הזה המדרש, ואנחנו חייבים לזכור שאנחנו חייבים ללכת בעקבות החוקים של הקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם, והחוק הכי גדול של הקדוש ברוך הוא שמתייחס אלינו כרגע כיום, זה ואהבת לרעך כמוך, שזה אחד הדברים שהכי חשוב לקיים אותם היום. ובעזרת השם לשמור שבת, אנחנו חייבים לקיים וללכת אחרי החוקים של הקדוש ברוך הוא. אני רוצה לומר לכם, בין יתר המצוות שכלולות בפרשיות האלה, יש מצווה של הונאת ממון והונאת דברים. זאת אומרת שאומר, הרמב״ם אומר את זה בפירוש, אסור להונות בממון, לא יהודי ולא גוי.
שאף אחד לא יאמר לכם מותר להונות גוי. אסור להונות גוי. למה? כי זה קידוש שם שמיים. אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא והבנות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו בני מלאכים. בחורי ישראל הוא בחר אותנו. אנחנו נקראים בני מלאכים. אנחנו חייבים לשמש דוגמה מוסרית לכל הגויים. בשביל זה נתנו לקדוש ברוך הוא את התורה, שאנחנו נאיר את העולם באור של הקדוש ברוך הוא, שנזכיר לעולם שבעל הכרם זה הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו סורחים, עושים בנו שמות, אנחנו בעצם כבר לא נשאר שום כבוד, לא רק לנו בתור בני אדם, אנחנו כלום, אבל הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שאנחנו בעצם מחללים שם שמיים. אני אתן לכם דוגמה, מספרים על התנא שמעון בן שטח, זכותו תגן עלינו. ומספרים עליו שהוא עובד מאוד קשה, הוא היה צדיק מאוד גדול, הוא עובד מאוד קשה. ויום אחד אמרו לו התלמידים שלו, אמרו לו, אתה יודע רבי, אמרו לו, אולי תקנה חמור, והחמור יעזור לך להוביל את הסחורות שלך, אתה עובד כל כך קשה ממקום למקום, תקנה חמור. הלך לשוק, קנה חמור מערבי. קנה את החמור, הוא חזר בחזרה, פתאום אחד התלמידים רואה שיש משהו נוצץ בצוואר של החמור. הוא רואה, רואים שיש מין שרשרת עם עדי, אבן יקרה כאן, מאוד גדולה. אמרו לו, רבי, תראה איך הקדוש ברוך הוא מברך אותך שתתאשר, הוא אומר לו. תראה איזה אבן יקרה, הקדוש ברוך הוא נתן לך ברכה. אמרו לו, ברכת השם תעשיר. אמר לו, לא, אני שילמתי אך ורק בשביל החמור, לא שילמתי בשביל העדי הזה. לקח את החמור והחזיר אותו בחזרה לבעל הבית שלו. אמר לו, תראה, אני שילמתי לך את הסכום הזה והזה בעד החמור, אבל יש על החמור אבן יקרה. וואו. ראה את זה הערבי, הוא היה בשוק, תראו איזה יושר. אמר, אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר, ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח. ועל ידי זה נעשה קידוש השם גדול. תבינו, כל דבר כזה שגוי אומר זה קידוש השם גדול בזכות רבי שמעון בן שטח. שתדעו לכם, לכן אסור חלילה וחס להונות, לא גוי ולא יהודי. אסור חס וחלילה, כי אנחנו קיבלנו תפקיד, אנחנו בחורי ישראל, זה זכות להיות יהודי, זכות להיות בת מלך, זכות להיות בן מלך. ויתרה על כן, אסור בהונאת דברים. אני רוצה לומר לכם, הונאת דברים זה אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא, מה זה הונאת דברים? זאת אומרת שבן אדם עובד על החבר שלו, נותן לו עצה שהיא לא נכונה, שהוא עצמו לא היה עושה אותה, אבל הוא רוצה לראות אותו נופל, והקדוש ברוך הוא אומר, תזכרו, אני השם אלוקיכם, אני בוחן ליבות וכליות, אני יודע מה רצית, רצית בשבילו ככה? אני אדאג שזה יגיע אליך. תדעו לכם, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם היא תקום. תדעו לכם, ועצת השם היא תקום, זה אומר כך, ועצת השם היא תקום. היא תקום, זאת אומרת, זה אם ירצה השם. תסתכלו, זה ראשי תיבות. היא, זה אם ירצה השם. תסתכלו, הרי השם פה זה מתחיל ביוד. זה אם ירצה השם. בסדר? אם ירצה השם. אני רוצה להמשיך להראות לכם. אז לכן מאוד חשוב, חס וחס ושלום, לא להונות בני אדם. אני אתן לכם דוגמה, מספרים הרבי אלעזר שחזר, הוא הלך ללמוד בישיבה בעיר אחרת. הוא למד תורה והוא הרגיש, אתם יודעים, כשאתם מסופקים ויוצאים משיעור תורה ואתם מרגישים סיפוק נפשי, כי הנשמה מקבלת, זה מזון רוחני. וכששומעים, בייחוד בלילה כששומעים שיעור תורה, כי הלילה זה דינים, חושך זה דינים. וכשאדם בא ולומד שיעור תורה בחושך, מה זה תורה? תורה זה אור, נכון? נר מצווה ותורה אור. זאת אומרת שהתורה עצמה היא האור, אז הוא מאיר לעצמו את החושך. אז אם יש עליו דינים, הוא חוזר הביתה מהשיעור, עם המלאכים שמלווים אותו, והוא מביא את האור הזה להגן על עצמו מהדינים. זה ממש ככה, זה תרתי משמע ברוחניות, ככה בן אדם עושה לעצמו. ואז הוא מזכה את הילדים שלו, את הנכדים שלו, את כל מי שנמצא לידו. בגלל שבעזרת, ככה הוא עושה, אתם לוקחים, מכניסים אור לתוך החושך. לכן אני רוצה לומר לכם, נשים קרות, מספרים על רבי אלעזר, הוא למד תורה והוא הרגיש מלא, אתם יודעים, כשבן אדם מרגיש מלא והמעיינות שלו מלאים, הכל רוצה לעלות על גדודה מרוב עושר. ובדרך הוא עובר ליד חוף הים, ועובר יהודי לידו, והיהודי אומר לו, שלום עליכם רבי יקר. והוא מסתובב ליהודי, מסתכל עליו, והוא לא יכול אפילו לנשום, ואומר לו, תגיד לי, יהודי אומר לו, תגיד לי אדוני, איך יכול להיות בכל בעיירה שלך כולם מכוערים כמוך? כך הוא אומר לו, בהשתאות, הוא בשוק. הוא היה מאוד מעוות אותו אדם. והוא מסתכל עליו אותו יהודי, ואומר לו, אתה יודע מה? אני רוצה שתלך לבונה שלי, ליוצר שלי, ותשאל אותו, למה הוא יצר אותי ככה, ואם כל האנשים במקום שאני בא ממנו, כולם נראים כמוני.
כשאמר לו את זה אותו אדם, פתאום קלט רבי אלעזר מה הוא עשה. תדעו לכם, כשבן אדם יש לו הרבה קדושה, יצר הרע בא בשביל להוריד אותו מהקדושה, והיה לו הרבה קדושה, הוא בא עם שיעורי תורה, הוא בא מקודש. אבל מה עושה יצר הרע? נותן לו להרגיש גאווה, מידת הגאווה, הוא מתחיל לטפס בו, לטפל בו, וככל שאדם גדול יותר, יצרו גדול יותר. גדול ברוחניות יותר, ככה היצר אלוהים ישמור גדול יותר. את זה אמר הגאון מבין לזכותו תגן עלינו. אני רוצה לומר לכם שהוא קלט פתאום מה הוא עשה. הוא ירד מהחמור, על הברכיים מתחנן ליהודי שימחל לו. בקשה תמחל לי, עשיתי עבירה, איזה עבירה, תמחל לי, תמחל. אמר לו בשום פנים ואופן. אני אמחל לך רק אחרי שתלך תשאל את יוצרי למה הוא בנה אותי ככה. שתביא לי תשובה נמחה לך. לא ידע מה לעשות רבי אלעזר, המשיך לה וחזרה לעיירה שלו. בינתיים אותו יהודי הולך אחריו, איפה שהוא הולך הוא הולך אחריו. הוא נכנס לעיירה וכולם בשמחה מקבלים אותו, ברוך הבא, ברוך הבא, שלום עליכם. כולם מחבקים אותו, רוצים להיות באבק רגליו, להתדבק בו בכדי לקבל את שפע מעיינות התורה שהוא הגיע אליה. והוא אומר להם, היהודי שנמצא מאחוריו, אומר, תגידו, למי אתם אומרים שלום? למי אתם מכבדים ככה? הוא אומר, אתה לא רואה, זה רבי אלעזר, זה אחד מגאוני הדור. הוא אומר להם, על מה אתם מדברים? אתם יודעים מה האיש הזה עשה לי? הוא אומר, אז הם מסתכלים עליו, מה הוא עשה לך? הוא אומר, תראו, האיש הזה בא ואמר לי, אם יש בעיירה שלי, אם כל האנשים בעיירה שלי מכוערים כמוני. עכשיו אומר, אז רבי אלעזר אומר להם, אני ביקשתי ממנו מחילה והוא לא הסכים למחול לי. הוא אמר שאני אלך לדבר עם יוצרו ושאחר שייתן לי הסבר, אני אתן לו את ההסבר, הוא ימחל לי. אז אמרו כל האנשים, התחננו, אתה לא יודע איזה צדיק ואיזה קדוש ואיזה גמילות חסדים יש לרבי אלעזר, איזה איש גדול, אנחנו מבקשים, מתחננים עליך, תסלח לו. היהודי הזה אמר, אתם יודעים מה, בשבילכם אני סולח לו. בשבילכם אני סולח לו. שתדעו לכם, נשים יקרות, אתם יודעים מה היה האיש המכוער הזה? אליהו הנביא, זכותו תגן עלינו. אליהו הנביא שהתחפש בכדי שלא תהיה לו מידת הגאווה לרבי אלעזר, כי הוא הרגיש הקדוש ברוך הוא שעומד למעוד במידת הגאווה בגלל כל מעיינות התורה שהוא קיבל בו. אז אליהו הנביא בא על מנת להוריד את זה בכדי שהוא יוכל לעשות תשובה, כי יש לו חלק גדול לעולם הבא. אז אתם יודעים, אדם שיש לו חלק גדול לעולם הבא, יצר הרע לא רוצה, כי זה הכל מלחמה בין טוב לרע, הכל זה מידה כנגד מידה, הכל אותו דבר, שווה אור וחושך. אז מה עושה יצר הרע? הוא לוקח לו חיילים. איזה חיילים לוקח לו יצר הרע? הוא לוקח חיילים שכבר יש בהם משהו, יש בהם איזה סממן, בייחוד דוברי לשון הרע. דוברי לשון הרע, אלוהים, תדעו לכם, זה עבירה, אחת העבירות הכי גדולות שיש. כי לשון הרע הורגת שלושה, זה שאמר, זה ששמע וזה שדיברו עליו, שלושה היא הורגת לשון הרע. אוי ואבוי, זה יותר גרוע מאדם ששופך דמים. אדם בא והורג בן אדם, הרג אותו, אז הוא לקח לו את החלק בעולם הזה, יש לו את כל העולם הבא. אבל אדם שהוציא לשון הרע, הוא לקח לאלה ששמעו אותו, ולזה שהוא דיבר עליו, הוא לוקח לו את העולם הבא, כי הוא גורם, קודם כל הוא מחטיא את הרבים. החטא של הרבים עליו, שתדעו לכם ישר עליו, ותדעו לכם אותו אדם, שהוא דיבר עליו, הוא לוקח את העבירות שלו, הוא לוקח את אותו אדם, דיבר על פלוני בן פלוני, כל העבירות של פלוני בן פלוני עוברים לאותו אחד שדיבר עליו, וכל הזכויות והמצוות של אותו אדם שדיבר עוברים לאותו אחד. לכן אמרת לכם, כשמגיעים למעלה, פתאום אדם רואה שיש מצוות שהם שלו, והוא לא עשה אותם בכלל, מאיפה הגיעו לי? הוא אומר, מאיפה הם שלי? אומרו לו, פלוני בן פלוני דיבר עליך, זה המצוות. ואז הוא רואה גם שיש לו עבירות שהוא לא עשה. הוא אומר לו, אתה דיברת על פלוני בן פלוני, זה העבירות שלו, הם אצלך נמצאות. לכן אדם חייב, אנחנו עומלים כל כך קשה. לא, זה יקר מפז המצוות שאנחנו עושים והמעשים הטובים. תדעו לכם, מילה טובה שאנחנו נותנים ליהודי אחר, זה מצווה גדולה מאוד. אם הבנה נותן מילה טובה, אומר לבן אדם, זה כמו לילד שמגיע לבית ספר, אוי איזה יופי, כתבת את השיעור, איזה כתב יד יפה, אוי, איזה יפה אתה נראה היום. נותן מילה אחת טובה, זה עושה את היום לאותו בן אדם. זה כאילו פתחו לו שערי שמיים, זה מלא אושר. הכנסנו אורות לתוך העולם הזה. זה כזאת צדקה. לא תמיד צדקה נעשית בכסף, לא תמיד צדקה נעשית בלבוש, נותנים בגד, לא תמיד צדקה נעשית בביקור חולים. צדקה יכולה להיות אפילו במילה קטנה שבן אדם עושה. ואם בן אדם כועס, אם בן אדם רוצה להגיד משהו לא טוב, כדאי שיסתום את הפה ולא יגיד שום דבר, שיבלה את זה. כי תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה טובה למעשה, אבל מחשבה רעה הוא לא מצרף למעשה. אלא אם כן זה עבודה זרה, רק עבודה זרה מצרף למעשה. זאת אומרת שגם אם חשבנו משהו לא טוב, אבל לא עשינו. אתם יודעים איזה זכות יש לנו? שהתגברנו ככה על יצר הרע, שעמד פה ואמרנו תעשו, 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 ולא עשינו. אתם יודעים איזה זכויות? באיזה רמה עולה אותו אדם שעשה את זה?
בלי להבין אפילו מה הוא עושה, כי זה דברים של יום יום, זה דברים שקוראים לנו ככה משנייה לשנייה, זה דברים שאנחנו קלים בהם בשנייה לשנייה. אני רוצה לומר לכם שהקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל, הוא אומר להם, אם תשמעו לי, אני אתן לכם גשמכם בעיתם, אומר הקדוש ברוך הוא. ולא רק גשמכם בעיתם, הוא אומר, והאדמה תיתן פריה, אומר על זה המדרש, לא סתם פריה, אלא פריה כמו לפני החטא של האדם הראשון. זאת אומרת שמיד כשנוטעים, מיד צומח העץ, מיד יוצאים ממנו פירות. זה נקרא את הפרי. אבל אני רוצה לומר לכם על הגשם. תדעו לכם, אנחנו אומרים על שמע ישראל, ואנחנו מעידים שהשמיים והארץ מעידים עלינו. אנחנו פעמיים ביום, יש לנו עד. אז אני רוצה לומר לכם, כתוב כך, רק שנייה, בגמרא במסכת מה? בגמרא במסכת תענית על המיטה, כן, אבל אני מדברת עכשיו על תפילות המיטה, כאילו שומדים ושחרית מלכה וערבית. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, כתוב כזה דבר, תקשיבו, כשיש בצורת שואלים מדוע יש בצורת, אז אני רוצה לתת לכם תשובה. אומרת את זה הגמרא במסכת תענית דף זין, כתוב ככה, אמר רבי שמעון בן פזי, אין הגשמים נעצרים אלא בשביל מספרי לשון הרע. תקשיבו טוב, תקשיבו טוב, שנאמר רוח צפון תחולל גשם ופנים נזעמים לשון סתר. בפירוש כתוב, אין הגשמים נעצרים אלא בשביל דוברי לשון הרע. תשאלו אותי איך זה, איך זה יכול להיות. אז בואו, אני רוצה לומר לכם משהו. כתוב כאן, הקדוש ברוך הוא אומר ככה, ונתתי, אני מדברת על ארץ ישראל, שהיא ארץ הקודש. ארץ ישראל מקיעה, למה היא מקיעה אנשים ממנה? למה היא מקיעה את הכנענים? היא לא יכולה לסבול חטאים. זה לא סתם, ארץ ישראל זה המקום שעין השם וליבו צופה עליה 24 שעות ביממה. תדעו לכם, ארץ ישראל זה תחת כיסא הכבוד. למה באנו לפה? זה לא סתם. ארץ ישראל הקיעה אותנו? כן, זה נכון, כן. זה גלות, זה נקרא גלות. זה לא נקרא, זה גלות, ואם יצאת לגלות, כן, יש סיבה, זה גם עונש. אין מה לעשות, אין יסורים באים לאדם ללא עוונות. עכשיו, עוד פעם, זה מאוד מסובך, רגע, זה מאוד מסובך. יש כאלה שבאים כי הם צריכים להוציא ניצוצות מהגלות. יש כאלה באים בכדי לחפר על עצמם ולפגוש אנשים שיחזירו אותם בתשובה. כאילו, את לא יודעת מה, יש כל כך הרבה סיבות לזה. אבל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, אמרנו שקודם כל אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תדעו לכם, כתוב בבראשית, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. מרחפת, הכוונה היא שיש בגלות, בעקבות החטא של האדם הראשון, רפח ניצוצות קדושה שצריך לאסוף אותם. משה רבנו אסף 202 רב, הוא אסף 202 ניצוצות קדושה, אנחנו צריכים לאסוף 86 ניצוצות קדושה. 86 זה אלוקים בגימטריה. אז אני רוצה, לוקים זה מידת הדין וזה בגימטרי הטבע, הטבע. אני רוצה עכשיו להסביר לכם איפה זה מגיע. אז כתוב אצלנו בפרשה, ונתתי גשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה ונתתי שלום בארץ. מתי באמת יש שלום? כשאין לשון הרע, כשיש אהבת חינם. מתי יש שנאת חינם? כשיש לשון הרע. כי כשיש לשון הרע, בן אדם חושב על בן אדם אחר, אפילו לא מכיר אותו, הוא שמע עליו משהו, יש לו כבר דעה קדומה. כבר אי אפשר לנקות את אותו אדם, מסכן אותו אדם שדיברו עליו. עשה לא עשה, כבר יש דעה קדומה עליו, נגמר, כבר אי אפשר, כבר שופטים אותו, דנים אותו, מוציאים הוצאה לפועל, זה כבר גמור, בית דין כבר הוציא את הכל החוצה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה ההתחלה של שנאת חינם. הכל מתחיל, מאיפה זה מתחיל? מאיפה מתחילה לשון הרע? מקנאה. הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אני אמרתי לכם כבר, נתתי לזה הרצאה, הקנאה. הכל מתחיל מקנאה. למה? מתי מתחיל בן אדם להציק? לא, כשהוא לא שבע במה שנתן לו הקדוש ברוך הוא. אז הוא מתחיל במקום שיגיד, וואו, לשכן שלי קנה איזה אוטו יפה הוא קנה. ריבונו של עולם, מה רבו מעשיך השם? תודה רבה שנתת לו כזה אוטו. הקדוש ברוך הוא, נכון, במלאי שלך יש הרבה מכוניות. אז בעזרת השם, אם אני צריך כזה אוטו, תיתן לי גם אתה בעזרת השם. בן אדם צריך לברך שהשכן שלו קיבל דברים טובים. וצריך להגיד לעצמו אם הוא צריך, אם הוא לא צריך, אז מה הוא צריך? אם הוא לא צריך, אז הוא לא צריך לבקש. אבל אם הוא צריך, אז יגיד לקדוש ברוך הוא, בתוך העולם שלך הכל שייך לך. אז אם תוכל לתת לי גם מה שאני צריך. אבל מי יודע, מי אומר את זה? לשון רעה זה דווקא בגלל שאני מקנה במישהו. אם מישהו עשה לי משהו, לא בסדר. זה לא אומר שאני... כן, אז אני רוצה להגיד לך, לא, לא, רגע, רגע, רגע. אם אתה עכשיו אמרת, מי שעשה לך משהו לא בסדר, ואת דיברת עם בן אדם שיכול לעזור לך לתקן את מה שנעשה, אם את דיברת עכשיו עם בן אדם שיכול לעזור לך לתקן את מה שנעשה, או לשמש כמתווך וליצור שלום כמו שעשה אהרון,
אהרון הכהן הגדול. הרי כשהיו מגיעים שונאים, שניים ששנו אחד את השני, מה היה עושה אהרון הכהן הגדול? היה רץ לאחד ואומר לו, תשמע, פלוני בן פלוני, מה זה הוא בא אליי בוכה? כמה הוא אוהב אותך, כמה הוא רוצה להיות לידך, וכל כך צר לו שהוא לא רואה אותך. היה רץ לשני ואומר לו בדיוק אותו דבר. הם היו נפגשים, היו קודם כל מתחבקים ומתנשקים, כי את יודעת, היה גם לרגש שלהם להתעורר לאהוב אחד את השני. לכן מאוד מאוד חשוב, כמה שאפשר, הכי טוב זה לסתום את הפה. כן, כמה שאפשר, כמה שאפשר, זה מאוד קשה. צריך ממש בן אדם לעבוד על עצמו, זה לא דבר פשוט. אבל בואו אני אסביר לכם עכשיו מאיפה זה מגיע, איך זה עוצר גשמים. אז אני רוצה לומר לכם, החתם סופר, זכותות הגנון, זה רבי משה סופר מספר כך. הוא אומר שבעצם, מסביב לכל בן אדם, אתם יודעים שיש שיווי משקל של עדים. זה בטבע, יש שיווי משקל של עדים. כשאדם מדבר, מהפה שלו ומהאף שלו יוצאים עדים, ממש מים, אבל במצב צבירה של עדים. כשאדם מוציא דברים טובים מהפה, ההבל פה שלו עולה למעלה, זאת אומרת, העדים האלה עולים למעלה ויוצרים עננים טובים. הם נוצרים עם הגשם שנוצר במעגל המים פה בעולם הזה. זאת אומרת שהשמש מעדה את המים בימים ובאוקיינוסים למעלה. זה מתווסף אליהם. כשזה מתווסף אליהם, המילים הטובות, האהבה הזאת, כי אמרת לכם, אהבה בגימטריה זה 13. אהבה שיהודי אחד אוהב את היהודי השני ביחד 26, שם השם. 13 ועוד 13, שם השם מלא. אז כשאדם גורם בהבל פה שלו למילים יפות ולדברים יפה בהבל פה שלו, הוא גורם לעדים טובים לעלות כלפי מעלה. אז האדמה מתברכת בגשם, כי הגשם הוא גשמי ברכה. זה מגיע בעיתה, מגיע בזמנו, לא מגיע כשהיבול עומד וצריך לקצור אותו ופתאום מבול בא והורס את כל היבול. זה מגיע בדיוק בזמן שצריך בכדי שיהיה לנו שפע, שפע של תבועה. אבל כשחלילה וחס ההבל פה של האנשים הוא לא טוב, ההבל פה של האנשים הוא לא טוב, מה שקורה כשההבל פה של האנשים הוא לא טוב, עולים עדים לא טובים, כמו חומציות עולה לשמיים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? ברוב רחמיו, כי הוא רחום וחנון, הקדוש ברוך הוא, זה לא סתם. הוא מרחם עלינו ולא נותן לעדים האלה להגיע לארץ, כי אם הם היו מגיעים לארץ, אומרת הגמרא ככה, צומחים מהם אנשים לא טובים, מביאים ילדים לא טובים, כי שותים את המים האלה, מביאים כאילו כל מה, זה נכנס בתוך הגוף, זה מתעכל, זה כמו שהם אוכלים, אתה אכלת, למה אומרים לא לאכול טרף? כי כשאוכלים טרף, בטרף בדרך כלל החיות הן חיות אכזריות שלא מרשים לנו לאכול אותן. אז בתוך הדם יש את הנפש, וכשאנחנו אוכלים את זה, אנחנו מקבלים את העמידות של אותה נפש בתוכנו. אז כשאנחנו שותים מים, שהם כולם, שהתערבבו בתוך הבל פה שהוא לא טוב, לשון הרע ושנאת חינם, מה אנחנו עושים? אנחנו מכניסים את זה לתוך הגוף. כבר אמרת לכם שעשה יפני אחד ניסוי, שלקח מים, שני כוסות של מים, באחד בירחו כל הזמן, ובשני קיללו כל הזמן. הכניסו את זה לתוך מקרר. ואחרי שהכניסו לתוך המקרר, נכנסו עם מיקרוסקופ מיוחד לתוך המקרר ובדקו את הגבישים שנוצרו מתוך זה. הגבישים בתוך המים שבורחו כל הזמן היו גבישים יפהפיים, הקסגונליים יפהפיים, אבל הגבישים שהיו בתוך המים שכל הזמן קיללו אותם היו שבורים, כאילו ממש כאילו נחמו אחד בשני בפנים. זאת אומרת שהם היו אסימטרים, ואלה היו סימטרים מאוד, אסימטרים לחלוטין. לכן אנחנו משפיעים בלשון שלנו, בייחוד בשפת הקודש. תדעו לכם שעד דור הפלגה כל העולם דיבר בשפת הקודש. עד דור הפלגה כולם דיברו בשפת הקודש. מדור הפלגה והלאה כבר לא דיברו, חלק אותנו הקדוש ברוך הוא, 70 לשונות קיבלו. אז אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שמה שאנחנו מוצאים מהפה, איך שאנחנו מוצאים את ההברות, אנחנו מרעישים עולמות, אנחנו בונים עולמות, אנחנו משלמים את המצרות, גם הורסים עולמות. לכן חשוב שאדם ישלוט בפה שלו, בלשון, שזה אחד האלף בית שצריך לשלוט בלשון, כן. מה ייתן לך או מה יוסיף לך לשון רמייה? בפרק למתת אומר זה דוד המלך. הקדוש ברוך אומר, תראי, מה הלשון, מה אני יכול לעשות איתך? קשרתי אותך לגרון כמו כלב עם רצועה, תראי מה עשיתי לך. כל האיברים עומדים ואת שוכבת, תראי מה עשיתי. שמתי לך שני מחסומים, אחד של עצמות זה שיניים, ואחד של בשר זה השפתיים, וגם לא עוזר, מה ייתן לך אם יוסיף לך לשון רמייה? עדיין, תארו לך אם הלשון הייתה נמצאת בחוץ, מה היה קורה? טוב שאת סגורה בתוך הפה, איזה מכות היא הייתה נותנת. אוי ואבוי, מה היית עושה? זה מזכיר שרבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, אמר שבמעמד הר סיני היו צריכים להיות שני לשונות. הוא אמר, הקדוש ברוך הוא, למה שמת לאדם שתי פיות? אחד שמדבר לדברי קודש בלבד, ואחד לדברי חול. אבל אחרי שרמה לשון אחת יכולה לעשות, אז באמת עדיף לשון אחת.
אני רוצה ברוך השם. אני רוצה לומר לכם נשים יקרות שאסור להלוות בריבית. יש איסור מהתורה בפירוש שאסור להלוות בריבית. מספיר על זה, ניתן לכם סיפור על חסידים בפוזנה שבמערב פולין. מספרים שם שהיה שם עשיר מאוד גדול, והעשיר הזה הלך לעולמו. זה על פוזנה במערב פולין, והוא הלך לעולמו. וכשהוא הלך לעולמו ונפטר, באו המשפחה של חברת קדישה, והחברת קדישה ביקשה סכום אסטרונומי. ומה זה? הלכו למשטרה, לשר המשטרה, ואמרו לו, תראה, אנחנו באים לקבור את המת, וכל אחד הסכום שמבקשים לנו כזה, ומאיתנו פי 100 ביקשו, סכום אסטרונומי ממש. הלך שר המשטרה לרב שהיה רבי עקיבא איגר אז בזמנו בפוזנה, ואמר לו, ושאל אותו, מה הפירוש? מה זה צריך להיות? כי הרי פנו לו אותם יהודים שיפנה לרב. פנה לרב, אז הוא אמר לו, תדע לך, אצלנו בתורה כתוב שאסור להלוות בריבית, ואדם שמלווה בריבית אין לו חלק לעולם הבא. עכשיו כשאדם קונה חלקת קבר, תקשיבו טוב, הוא מזכיר אותה, היא לא לתמיד, כי הוא יודע שבתחיית המתים הוא יוצא מהקבר, לכן הוא משלם את הסכום המסוים הזה. אבל זה שלווה בריבית, הוא נשאר לו לעולמי העולמים בתוך הקבר. זהו, לא שכר אותה, אלא זה כבר לתמיד, כי אין לו חלק לעולם הבא. לכן הוא משלם בשביל כל הזמן שצריך להשתמש בקבר. בשביל כל הזמן שהוא צריך להשתמש בקבר, תתארו לכם. אומר הקדוש ברוך הוא, זה אחד מהאיסורים ממש חמורים לא להלווה בריבית. הלוואה בריבית זה אפילו אם השכנה דפקה לכם בדלת, אתם מכירים את זה, אומרת, אם חסר לי ביצים, כן, אפילו תודה זרי, אבל ביצים, חסר לי ביצים, היא אומרת, באה ואומרת לכם, חסר לי ביצים, ויש לי בדיוק מכינה עוגה, ועד שאני רוצה, אני יכולה להלוות ממך 3 ביצים, ונתת לה 3 והיא חזרה עם 4, הרביעית זה ריבית, לא צריך לקבל אותה, זה נקרא ריבית, עד כדי כך זה נקרא ריבית. סליחה? אפשר להחזיר. כן, כן, להחזיר לה, בטח, בטח, להחזיר, אבל לא בריבית, כאילו לא לתת ריבית, כי גורמת לחטא לאדון לדם אחר. תוספת, כן, תוספת על מה שנתנו לה. הקדוש ברוך הוא אומר, תשאלו אותי לגבי גויים, לגבי גויים מותר להלוות בריבית. למה? כי הם מלווים בריבית, לכן מותר להלוות להם בריבית, להם אין איסור כזה, אין שום איסור כזה של הלוואה בריבית. מאחר והיהודים עליהם חל איסור של הלוואה בריבית, אסור להם להלוות אחד השני בריבית. אתה לוקחת ממני ביצים, למה היהודים בכל הארץ עושים בנקים? הם טוענים שלנו מותר, אז הם עשו שהיהודים יהיו הבנקים בכל הדברים האלה. לא, לנו אסור להלוות בריבית ליהודי אחר. כן, לא, לנו אסור ליהודי, בפירוש כתוב בפרשה, ליהודים, בין יהודי ליהודי אסור בריבית, אבל לגוי מותר. למה? כי לא מותר. הקדוש ברוך הוא אומר, לא, לגוי מותר לקחת לי. אבל ביצים, הלוואה בריבית. השכנה באה לוקחת ממני ביצים, היא אומרת, את חייבת לקבל את זה בחזרה. תגידי לי, לא, תגידי, אני שמעתי שיעור, תודה רבה, שזה בדיוק מהכמות שקיבלתי, זה מה שאני צריכה. אותו דבר. אלא אם כן, בן אדם אומר לכם שהוא נותן לכם את זה מתנה. כשהוא בא נתן לכם מתנה, זה לא אסור. אתם מבינים את ההבדל? יש לי שאלה. כן. בנקים בישראל, הרגול המשכנתות. כן, נכון. אז אני רוצה, נכון. אני רוצה לומר לכם שהרבנים, לא נורא עוד מעט, הרבנים נתנו בבנקים בארץ, זה נכון. אני גם שאלתי את זה, ואני רוצה לתת לך את התשובה שקיבלתי. רבנים נתנו היתר מיוחד, זה כתוב, תשאלו בבנק, תלכו לבנק, תגידו איפה יש להם היתר של לקיחה בריבית. אז עשו את זה כאילו הבנק הוא שותף לבן אדם, זה כשאתם לכם שותף, ואתם, נגיד בן אדם, אני רוצה שתלווה לי כסף, אני נכנס איתך, אני עומד להרוויח מהעסק הזה, אבל אז אני אתן לך מהרווחים של העסק, זה בעצם ריבית. אבל הוא אומר לו, לא, אתה כאילו שותף שלי. אם הוא שותף שלו בעסק, אז זה לא נקרא ריבית. אז הרבנים עשו, תסתכלו, תלכו לבנקים, ויש את זה בכל בנק ובנק, חייב להיות, שיש היתר, גם בבנק מזרחי, חייב להיות, שכתבו ממש הלכות, למה מותר, למה מותר לקחת את זה. סליחה? אז יצא שגנבו בית. לא, מותר אם זה נקרא שותף, אם הוא שותף שלך. את מבינה אם הוא שותף שלך בבית. אבל אני אומרת לך, תסתכלו, יש במשחק שלך העולם שהכל נהיה איזור. אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה.
אני רוצה לתת לכם דוגמה. אני רוצה לתת לכם, אתם מספרים על, אתם יודעים, אם הייתי ליד החוקריות, הספר היה לא עכשיו, לא, אין גנבים בארץ, כולם טובים עכשיו, בואו נלמד זכות. אני רוצה להגיד לכם, נשים יקרות, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, רק רגע, אנחנו בשיעור תורה, אנחנו פתחנו צינור של שפע, קראנו טילים, ברחנו, אנחנו באופן לא אגואיסטי, ברחנו את כולם, עכשיו בואו נקבל את השפע מהקדוש ברוך הוא, ממש פתוחים שערי שמיים לטובה, בעזרת השם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, דבר נוסף, מספרים על רב שהיה בישיבות של סורה, אתם יודעים, סורה זה בבבל, סורה, פומפידיטה, נהר דעה, אלה ישיבות גדולות שהיו בבבל. ומסופר בסורה הייתה מגפה מאוד גדולה, שמתו אלפים מהמגפה, ורק במקום של הישיבה, סביב המקום של היהודים, אף אחד לא מת. ושאלו איך זה יכול להיות שאף אחד לא מת, כאילו זה, אז כולם חשבו שזה בזכות הרב של הישיבה, מהזכויות שלו אף אחד לא מת. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, הגיע אליהם בחלום, מספר המדרש, הודיע לכולם בחלום שלרב יש זכויות כאלה גדולות, שזה זכות קטנה מה שעשו שלא מתו אנשים, שזה לא בזכות הרב הזכות הזאת, אלא היה בזכות תושב בתוך העיר, יהודי בתוך העיר, שהיו לו כלים שהיה מלווה כל הזמן לאנשים, כלים לקבורה, אתם יודעים, עת לחפור בתוך האדמה, וכל הזמן היה מלווה לאנשים את הכלים, לא לוקח תמורה, שום דבר, היו מחזירים לו בחזרה ומלווה לאחרים. אמר להם, אמרו להם בחלום, אותו אדם בזכות זה קיבלתם מידה כנגד מידה. הוא שנתן את הכלים לקבור, לא קברתם אצלכם אף אחד במגפה. תראו מה זה מידה כנגד מידה. מספרים עוד בבבל, מסופר גם על אישה אחת שהייתה נוהגת לתת בתנור שלה לנשים לאפות את הלחם שלהם. ולא הייתה לוקחת שום תמורה עבור זה, ומספרים שהייתה שם שריפה מאוד גדולה ולא נגעה ביהודים באזור הזה. באזור של אותה אישה, אף יהודי לא נהרג. אף האש לא הגיעה, כי זה הקדוש ברוך הוא נוהג מידה כנגד מידה. אין כזה דבר. אפילו בשביל דומם, אפילו בשביל דומם. תסתכלי על דומם. תראי, המדרש אומר, אל תזרוק אבן בבאר ששתית ממנו. והקדוש ברוך הוא יכול לימד אותנו את זה, אפילו לדומם. כשמשה רבינו קיבל עליו, אמר לקדוש ברוך הוא שצריך להכות במים שיהפכו להיות דם, אמר לו, לא אתה תכה, אהרון יכה. שאל אותו משה רבנו, למה? אמר לו, אתה לא תתקה, כי המים האלה הצילו אותך כשהיית תינוק, היית בטבע ולא נתנו לך לטבוע. לכן מידה, זה הכרת הטוב, מידה כנגד מידה, אפילו לדומם. לכן מפה אנחנו למדים שאפילו את האפר הוא לא נתן לו להקות, שיהיה כינים. כי מה עשה האפר? האפר, הוא התמין בתוכה את המצרי שהוא הרג. האפר כיסה את אותו מצרי. ולכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אסור לך, כי זה מידה כנגד מידה, אפילו לדומם. על אחת כמה וכמה לבן אדם שיש לו רגשות. זה לא סתם, זה על אחת כמה וכמה לאדם שיש לו רגשות. עדיף להיות מהנעלבים מאשר מהעולבים. תדעו לכם, עדיף להיות מהנעלבים מאשר מהעולבים. חס וחס ושלום. כי כל הגלגולים שאנחנו חוזרים, אנחנו חוזרים בגלל עבירות שבן אדם לחברו. עבירות שבן אדם למקום, הקדוש ברוך הוא מעביר מירוק בגיהנום, אבל עבירות שבן אדם לחברו, אנחנו חוזרים בגלגול אחרי גלגול. לכן חשוב מאוד שאנחנו נקפיד על זה. אני יודעת שמאוחר, אבל אני אתן לכם לפחות עוד משהו אחד. היה לי הרבה דברים. יש לכם כאילו קצת זמן? כן, כן, יש. אנחנו נגיד פה רגע. לא, לא, יש לי עניין קצרה. לא, לא, אבל בסדר, עוד שנייה. מה, שתי דקות ביקשת? תשתו אצלי היום, התחלק. יש מקום, יש את ג'וניור, יש אותי, יש שנייה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות. בית מלמאי עכשיו. מי יפתח לה את העבודה? אני אפתח לה, אני אגיע בבוקר מוקדם. כתוב, אם בחוקותיי תלכו, הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם תלכו בחוקים שלי, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לנו שפע, ואני רוצה להראות לכם מה הכוונה, מה הרמז פה. אם בחוקותיי תלכו, כתוב כך. היה לי, רציתי לסיים אולי בפרקי אבות במשהו אחד. אתם רואים תהנו, אני אתן אותו אולי בכל זאת. אז אתם רואים בחוקותיי תלכו, מה אנחנו רואים? ראשי תיבות זה אבות. בחוקותיי תלכו כמו אבותיכם אברהם, יצחק ויעקב, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם שפע של ברכות. איזה שפע של ברכות? אם מתחיל באלף, הולך אתכם קוממיות, סיום הברכות במילה קוממיות, מאלף עטף, הוא אומר, אני אברך אתכם. כל הכללות מתחילות מבאב ונגמרות במם, אבל הברכות מתחילות מאלף ומסיימות בתף, אומר הקדוש ברוך הוא, מאלף ותף אני אברך אתכם. אלף ותף הכוונה היא מעל הטבע, זה הברכות מעל הטבע כבר, הכל אני עושה לכם מעל הטבע, אומר הקדוש ברוך הוא. אם
אבל יתרה, כן, מה זה המילה אין? המילה אין, כאילו יש בתוכה הרבה דברים. היא בעצם מראה לנו, היא מראה לנו בעזרת השם, מי יציל אותנו, מי יציל אותנו ומי יציל אותנו. א' ומם זה אהרון ומשה. תסתכלו, שני מושיעים שהיו לנו אהרון ומשה. עכשיו א' ומם זה אסתר ומרדכי. ואחר כך בגאולה העתידית זה אליהו הנביא. אליהו הנביא ומשיח. תסתכלו כמה זה יפה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם תלכו בחוקותיי אתם מקרבים משיח. כי כתוב בעיתה אחישנה. זה כפל לשון בעיתה אחישנה. או שיש בעיתה או שאחישנה. אם אנחנו נלך בחוקותיו של הקדוש ברוך הוא וכולנו נשמור שבת ונעשה ואהבת לרעך כמוך, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יזכה אותנו שיגיע משיח מהר עכשיו. אמן. אמן בעזרת השם. זה תלוי בנו. אז הוא מראה לנו, הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו, מתחנן עלינו הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, תשימו לב, תזכרו, תקומו, תתעוררו בני ישראל. תתעוררו לקדוש ברוך הוא, אומר. אם בחוקותיי תלכו, ותשימו לב, זה לא סתם, זה תלכו. אין עמידה לפני כיסא הכבוד. צריך ללכת. יש או ירידה או עלייה. אין עמידה. צריך כל הזמן ללכת. בן אדם שעומד זה כאילו הוא יורד. זאת אומרת שברוחניות כל הזמן צריך לעלות כלפי מעלה. לא לרדת חס וחלילה. אלא למצוא את השאיפה לעלות למעלה, ולא לעמוד במקום ולדרוך. איך אנחנו לא דורכים? בזה שאנחנו פותחים את המוח לדברי תורה, כי רק ככה אנחנו פותחים גם את הנשמה. אני אתן לכם, טוב, אני אסיים רק בזה, אני חייבת להגיד לכם, לפחות פרקי אבות אחד, אתם יודעים שהשבוע קוראים פרק 5 של פרקי אבות. אז אני רוצה לומר לכם, זה דבר מאוד יפה, אתם תהנו. ככה, כתוב ככה, בפרקי אבות, בפרק ב' פסוק א' כתוב, רבי אומר, רבי הכוונה לרבי יהודה הנשיא אומר, זוהי דרך שיבור, זאת אומרת שיבחר לו האדם, כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לו מן האדם. שאלה היא, מה זה אומר? מה זה כל שהיא תפארת לעושה ותפארת לו מן האדם? אז אני רוצה לתת לכם, מצאתי מדרש מאוד יפה, שמספר איך רבי יהודה הנשיא, איך הוא נתן את המשפט הזה, הוא למד את זה על בשרו. ועכשיו אני אתן לכם איך הוא למד. מספר את הגמרא ככה, רבי פתח אוצרות השני, זאת אומרת הוא היה מאוד עשיר, רבי יהודה הנשיא היה מאוד עשיר, הקדוש ברוך הוא ברך אותו באושר ובחוכמה, הכל היה לו. והוא, אתם יודעים שרבי יהודה הנשיא הוא זה שערך את המשנה, וכתוב ככה, הייתה בצורת באותו זמן, ורבי יהודה הנשיא פתח את האסמים שלו בשביל להביא אוכל לאנשים. אבל הוא אמר, הוא היה אשר מופלג, והוא אמר ככה, אמר, ייכנסו בעלי מקרא, בעלי גמרא, בעלי הלכה, בעלי הגדה, אבל אבי הארץ שלא ייכנסו. מי שלא יודע, לא מקרא, לא הלכה, לא הגדה, ולא גמרא, שלא ייכנס. כלומר, לא משנה, שלא ייכנס. אז תקשמו, בא רבי ינתן, כתוב רבי ינתן בן אמרם, בא אליו ואומר לו, רבי, פרנסני. אומר לו, בבקשה, תפרנס אותי, רבי. אז הוא שואל אותו, רבי יהודה הנשיא אומר לו, בני, קרית? זאת אומרת שאתה יודע מקרא? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, בני, שנית? אתה יודע משנה? לא, לא. הוא אומר לו, בני, הוא אומר לו ככה, אם כן, במה אני אפרנס אותך? אתה לא יודע, לא משנה, לא מקרא, אתה לא למדת כלום, אתה עם הארץ, במה אני אפרנס אותך? תראו מה הוא אומר לו. אמר לו, פרנסני ככלב וכעורב. תסתכלו. זה כן, זה ממש יפה. רגע, אני אתן לכם הסבר. אמר לו ככה, רבי יונתן בן אמרם אמר לו, פרנסני רבי ככלב וכעורב. הוא אומר לו ככה. אמר לו רבי, כששמע את זה רבי יהודה הנשיא, מיד הבין את הרמז, מיד פתח את השערים, פרנס את כולם, גם את עמי הארץ. תסתכלו איזה רמז דק, איזה יפה זה שחכמים מדברים ברמזים כאלה. אמר לו ככלב, כלב וכעורב. תסתכלו, מאוד מוזר, שני חיות טמאות. נכון, איך זה יכול להיות ככלב ואורן? תראו איך הקדוש ברוך הוא תמיד עושה מידה כנגד מידה, תמיד הוא משלם, אין, הוא לא מקפח שכר בריאה, הוא לא מקפח אף אחד, אפילו הנמלה הקטנה הוא לא מקפח אותה, הצמח הוא לא מקפח. אז חכו תשמעו, רגע תראו מה זאת אומרת. אומר אדם, אומר לו בעצם רבי יונתן בן אמרם, אומר לו תשמע, נכון שלי לכאורה אין בכלל זכויות, אבל אני רוצה שתפרנס אותי על חשבון הזכויות שהיו לאבותיי, או על חשבון הזכויות שעתידות להיות לילדיי. אתה לא יודע מה יוצא מהם תלמידים חכמים. איך הוא הגיע לזה? הוא אמר לו, תראה את הכלב.
מה כתוב על הכלב? ולא יחרוץ כלב לשונו. עם ישראל יצא ממצרים והכלבים לא נבחו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר את כל הנבלות, בפירוש כתוב בתורה, תשאירו לכלב שיוכל, כי הוא לא מקפח שכר בריאה, בגלל שהכלב עשה, זאת אומרת של העבר של הכלב, מהאור, על העבר של הכלב, הוא מדבר על הכלב בזכות העבר שלו, שלא חרץ את לשונו, וכבר אמרת לכם, זה לא סתם, לא יחרוץ כלב לשונו, זאת אומרת שכלב יהיה הלשון, זאת אומרת שהלב יהיה כמו הלשון, אז אני רוצה לומר, אז הוא אמר לו, כמו שהכלב הזה, קיבל זכויות מהקדוש ברוך הוא בזכות העבר שלו, הוא קיבל לאכול את הנבלות הטרפות רק בזכות העבר שלו, אמר לו, הקדוש ברוך הוא נתן לו זכויות, אז תזכה אותי גם בזכות אברהם, יצחק ויעקב, יש לי אבות קדושים, תן לי זכות בזכותם. אבל מה העורב? אז תדעו לכם, בואו על העורב, אני חייב לספר לכם. אז מספרים על העורב, אתם זוכרים איפה אנחנו פוגשים בראשונה את העורב, אנחנו פוגשים אותו בסיפור של נוח, של הטבע. נוח משחרר את העורב שילך ויחפש אם יש יבשה, אם כבר נגמרו המים, יתחילו לרדת ויש יבשה. והעורב לא רוצה. העורב מסתובב מסביב לטבע ולא מוכן ללכת. והעורב אומר לו, מה זה? אני, ריבונו של עולם לא אוהב אותי, שונא אותי, ואתה שונא אותי, הוא אומר? גם אתה לא אוהב אותי. למה? כי כל החיות הטהורות נכנסו 7-7 לתוך התיבה. ואנחנו, הטמאות, רק 2. אם יקרה לי משהו, אין המשך של הגזע, אין יותר עורבים, הוא אומר לו. אבל העורב לא סתם נבחר, כי העורב, אתם יודעים, 3 שימשו בתיבה. היה אסור, כשצער לעם ישראל, אסור להיות, לקיים יחסים אינטימיים. 3 שימשו, מי שימש? חם שימש, בשביל לחסות את זה שעוד מלך הבשן היה עם אשתו. שימש הכלב, ובגלל זה קיבל עונש, שכל חייו הוא יצטרך להיות עם, עם האף שלו בתוך הנקבה, בטוציק של הנקבה. והעורב קיבל עונש, שהוא שימש בתיבה, שאת הזיווג שלו זה רק דרך המקור. הוא מזדווג עם הנקבה דרך המקור העורב, זה העונש שלו. וחם קיבל שכל הצעצועים שלו יהיו שחורים כמו פחם. זה קיבל חם. אבל תסתכלו, אז מה רצה? אז אני רוצה לומר לכם, רגע, אני רוצה להגיד לך, רגע, תקשיבו. אני רוצה להגיד לכם ככה, רגע, תקשיבו, נשים יקרות. לא. כן, יהודים. אני רוצה לומר לכם משם. ולא מחם. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תקשיב אבל עד הסוף. בנות, תקשיבו עכשיו, למה העורב קיבל זכות? נוח לא רוצה לחזיר אותו לטבע. הוא אמר, מה יצא לי ממך? שימשת בתוך הטבע, אתה חיית מעט, קורבן אי אפשר להביא אותך, אי אפשר לאכול אותך, אתה תמה. אז מה יצא לי ממך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תכניס אותו לטבע. למה? בשביל משהו עתיד לעשות. מה העתיד היה לעשות ההורם? היה עתיד לפרנס את אליהו הנביא כשהתחבא במערה. העורבים באו והביאו לאליהו הנביא לחם ובשר בוקר וערב. בזכות מה שהם עתידים הצאצאים שלהם לעשות, חס עליו נוח בגלל שהקדוש ברוך אמר לו בזכות מה שעתיד להיות מהצאצאים שלו צריך לחוס עליו. לכן אמר רבי יונתן בן אמרם, תתייחס אליי, תפרנס אותי כמו הכלב בזכות העבר שלו, בזכות האבות שלו הקודמים, וכמו העורב בזכות הדורות העתידים שלו, כי אתה לא יודע אם לא יצא מני תלמיד חכם, רק הקדוש ברוך הוא יודע את זה. ואז רבי יהודה הנשיא כתב את ה... תראו כמה זה, ואז הוא אמר, זוהי דרך ישרה שיבור לו האדם, כל שהיא תפארת לו עושה, כל שהיא דרך שהיא מקובלת על אותו אדם, שהיא בדרכי השם, ותפארת לו מין אדם שגם על אנשים אחרים היא מקובלת. לא היה מקובל על יונתן בן אמרם, רבי יונתן בן אמרם, שהוא לא ייתן אוכל לעמי הארץ. כאילו, גם אם הם עמי הארץ, בכל זאת מסכנים, הם צריכים לאכול ולהתפרנס. אז אמר אז רבי יהודה הנשיא, תראו, ממש, ממש קיבל את זה מרבי יונתן בן אמרם. אני רוצה לאחל לכם נשים יקרות, שהגיח משיח צדים עברה בימינו, אמן. שבעזרת השם יהיה לנו גאולה פרטית, גאולה כללית עלינו על כל בית ישראל. ואני רוצה לברך אותם, לעולם ייפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים.